הנתונים שאספו זה ככה, קודם כל המגדר, גבר או אישה, דירוג הטלפון, ציון בסולם של 0 עד 100, מייצג את הערכת הלקוח ביחס לאיכות הטלפון, ודירוג המתחרה, גם כן בין 0 ל-100, ועמדה כלפי רכישת המכשיר, לא אולי וכן. אוקיי, אלה הנתונים שיש לנו, זה הסיפור. ועכשיו אנחנו צריכים להסתכל על פלט א'. אז בואו נלך לפלט א', ואנחנו בעצם צריכים קודם כל לראות על איזה מבחן מדובר, כי בעצם לא אמרו לנו שום דבר. אז מה שאנחנו רואים, ישר אפשר לראות שמדובר על independent sample test, זאת אומרת מדובר על מדגמים בלתי תלויים. אז מתוך זה אנחנו יודעים שמדובר על מדגמים בלתי תלויים, ואחר כך אני מסתכלת על הגרופ סטטיסטיק, שזה הסטטיסטיקה התיאורית, ואנחנו יכולים לראות שיש לנו משתנה בלתי תלוי שהוא המגדר, גם מצורת הרישום וגם מתוך התוכן. ויש לנו משתנה תלוי שהוא דירוג הטלפון. זאת אומרת, שואלים אותנו מהי שאלת המחקר, אז מה תהיה שאלת המחקר? האם המגדר משפיע על הדירוג, או שאלה אלטרנטיבית שיכולה להיות שהיא בעצם אותו דבר, לשאול האם יש הבדלים בדירוג בין גברים לנשים. זה בדיוק אותו דבר כמו להגיד האם יש השפעה של הדירוג, של המגדר על הדירוג. כן. לא, המילה תלות לא רלוונטית כאן. לא, מילה תלות לא רלוונטית כאן. אוקיי, אז מהי שאלת המחקר? זוהי שאלת המחקר. הגדירו את המשתנה הבלתי תלוי ואת המשתנה התלוי. קודם כל, אתם רואים גם מבחינת הרישום, אתם רואים איך זה רשום. זה תמיד יהיה רשום באופן הזה שבו יש לי את מצד שמאל, רשום לי המשתנה התלוי, ואחר כך יש לי את המשתנה הבלתי תלוי. אבל גם מבחינת התוכן אנחנו יכולים להבין מהו המשתנה הבלתי תלוי ומהו המשתנה התלוי. המשתנה הבלתי תלוי, אם ככה, הוא המגדר, והתלוי יהיה הדירוג. כן. לא, זה רישום סטנדרטי. אוקיי, אחר כך יש לנו, האם קיימת במדגם השפעה של הבלתי תלוי אל התלוי? ואומרים לנו בעצם מה הכוונה כששואלים אותנו, האם השאלה השנייה היא בעצם חזרה לשאלה הראשונה. ציינו מהו גודל האפקט במדגם. אז מהו גודל האפקט במדגם? נכון, זה בעצם הפער בין הממוצעים. אני מזכירה לכם שתמיד... פעולת ההחסרה של המחשב היא העליון פחות התחתון. כמובן שאם הייתם אומרים 73 מינוס 69 זה לא היה טעות. בסדר? אבל אם אני מסתכלת על כיוון ההחסרה כאן, זה 69 מינוס 73, ובעצם הנתון הזה נמצא גם כאן. אתם רואים, המינוס 4.3, זה בעצם המין דיפרנס, זה בעצם הפער בין הממוצעים. אז או שאני עושה את זה, או שאני ישר הולכת למין דיפרנס, ואני רואה שגודל האפקט 4.3 או מינוס 4.3, זה לא חשוב. כן. באוכלוסייה גודל האפקט יהיה μx מינוס μy, ובמדגם זה x בר מינוס y בר. צריך לעשות הבחנה בין גודל אפקט במדגם לגודל אפקט באוכלוסייה. עכשיו שוב, גודל האפקט באוכלוסייה, במקרה הזה, כפי שזה מוצג בפלט, הוא 0. אבל אנחנו יודעים שזה לא הכרחי שזה יהיה 0. נכון? אמרתי לכם פעם שעברה שהפלט הזה הוא בנוי על מצב של μx מינוס μy תמיד הוא 0. שאם זה לא 0, אז צריך לחשב ידני. זאת אומרת שזה יכול להיות גם לא 0. μx, זאת אומרת, גודל האפקט באוכלוסייה לא חייב להיות 0. במקרה הזה הוא 0. בסדר? כשאנחנו מסתכלים על הפלט הוא 0. הוא לא חייב להיות 0. במדגם הוא בוודאי x בר מינוס y בר. כן. רק רגע. לאט לאט. כן. לא רואים. אנחנו יודעים שהפלט הזה בנוי על מצב של 0. כן. אוקיי. עכשיו, אז זה היה סעיף ג'. סעיף ד', רשמו במונחי השאלה את ההנחות הדרושות. אז בואו נרשום את ההנחות. מאחר ואנחנו נמצאים במדגמים בלתי תלויים, אז קודם כל אנחנו צריכים שיהיה לנו דגימה מקרית של גברים ושל נשים. הנחה 2 אומרת מדגמים בלתי תלויים. הנחה 3 מתייחסת...
רק רגע, לאט לאט, לאט לאט, לא לקפוץ. לא לקפוץ. הנחה שלוש מתייחסת להתפלגות הנורמלית. אני מזכירה לכם שמדובר על מבחן T, ומבחן T אנחנו תמיד דורשים שהערכים יתפלגו נורמלית, ולכן במקרה הזה אנחנו רוצים שערכי הדירוג של הטלפון יתפלגו נורמלית, גם אצל הגברים וגם אצל הנשים. ערכי דירוג. אין פה ציונים. אין פה, יש פה... אפשר, זה לא משנה. הרעיון הוא, יש כאן, מאחר ומדובר כאן על דירוג, אז באופן טבעי אני אגיד ערכי הדירוג, אני לא אתחיל לחפש מילים אחרות. ערכי דירוג הטלפון, לא, אני קודם כל רושמת, ביקשו לרשום. אני אמרתי שלא, אם תקשיבו למה שאני אומרת, אמרתי שלא. לא צריך לבדוק, ביקשו מאיתנו לרשום הנחות, קודם כל אנחנו רושמים את ההנחות, אחר כך אנחנו בודקים את הנכונות שלהם. קודם כל אנחנו רושמים מהם הדרישות של המבחן הסטטיסטי. אלה הם הדרישות. אחר כך נבדוק אם עומדים בדרישות או לא. הנחה 4, אנחנו מתייחסים לעניין השונויות, ואני הייתי רושמת ישר שהשונויות שוות. במידה ויצא שהשונויות לא שוות, אני אשנה את ההנחה. אוקיי, אז קודם כל אלה 4 הנחות. ועכשיו אומרים לנו, בהמשך השאלה, בדוק את ההנחות שניתן על סמך הפלט ברמת מובהקות אלפא 0.05. עבור כל הנחה שאתם בודקים, נסחו השערות, ציינו כלל החלטה ונסחו מסקנה. אז יש לנו שתי הנחות שאנחנו צריכים לבדוק. אחד זה התפלגות נורמלית, והשני שוויון שונויות. נדמה לי שלא... יש פה את הנורמליות. יש פה את מבחן הנורמליות. יש פה שני מבחני נורמליות. הספירו ווילק לא צריך לעניין אתכם, אנחנו לא למדנו אותו. הוא מבחן אחר. לא למדנו אותו, אתם לא צריכים את הספירו ווילק. אנחנו מסתכלים רק על המבחן שלמדנו, ומה שאנחנו צריכים לעשות, קודם כל לגבי מבחן הנורמליות, אני אמרתי שאנחנו צריכים לרשום פעמיים השערות. פעם אחת לגבי הגברים ופעם אחת לגבי הנשים, וכלל החלטה לגבי כל אחד ומסקנה לגבי כל אחד. אז מה שאני מזכירה לכם, השערת האפס אומרת שיש או ערכי דירוג הטלפון מתפלגים נורמלית. בעצם השערת האפס תמיד תגיד שיש התפלגות נורמלית, והשערה האלטרנטיבית תגיד שערכי דירוג הטלפון כן, נניח נעשה את זה בקרב הגברים, לא מתפלגים נורמלית. נעשה כלל החלטה לגבי הגברים, יש לי את הגברים. כן. לא רושמים את זה, כאילו אני תוחלת, עושים את זה בשעות קודם, אבל זה לא בסדר לרשום את זה בתור מ-UX פחות מ-UI. מה פתאום, זה התפלגות נורמלית, למה מ-UX מ-UI? עדיין לא הבנתי. השאלה שאנחנו בודקים זה האם יש התפלגות נורמלית. מה קשור X ו-Mu X ו-Mu Y כאן? תשימו לב מה אתם שואלים. אנחנו שואלים האם יש התפלגות נורמלית, ההשערות צריכות להתייחס להתפלגות נורמלית. בסדר? זאת השאלה שכרגע נמצאת על הפרק. כרגע אנחנו בודקים את ההנחות. בסדר? מה פתאום חי? איפה חי? זה התפלגות נורמלית, איזה סיגמה ואיזה ריבוע ואיזה חי, לא רלוונטי. זה לא רלוונטי, לא רלוונטי. אני בודקת האם יש התפלגות נורמלית. פעם שעברה הצגתי את ההשערות לגבי התפלגות נורמלית, ואמרתי שהשערת האפס תמיד תטען לנורמליות, השערה האלטרנטיבית תטען ללא נורמליות. אני בודקת עכשיו את הנחה מספר 3. הנחה מספר 3 אומרת האם יש התפלגות נורמלית. בעצם טוענת לצורך בהתפלגות נורמלית. אז אני בודקת התפלגות נורמלית. אז זה השערות שלי. האם הערכים מתפלגים נורמלית? לא, אמרו לנו, אתם צריכים לשים לב, הכל נהיה לכם סלט.
איכשהו זה נהיה סלט. בואו תעקבו, פשוט צריך לעקוב בריכוז, צעד אחרי צעד, מה מבקשים כאן. מה שאמרו לנו בסעיף ד', אמרו לנו תרשמו את ההנחות. אוקיי, אז רשמתי את ההנחות. בהמשך אותו משפט אומרים לי, תבדקי את ההנחות. אז אוקיי, אז זה מה שאני עושה, אני בודקת את ההנחות. עכשיו, מה הם ההנחות שאני צריכה לבדוק? דגימה מקרית אני לא יכולה לבדוק. בסדר? אני צריכה פה להאמין לחוקר. אם הוא אמר שהוא דגם באופן מקרי, אז הוא דגם באופן מקרי. בסדר? אני לא יכולה לבדוק את זה. מה שנשאר לי לבדוק, נשאר לי לבדוק האם יש התפלגות נורמלית והאם יש שוויון שונויות. אז אם ככה, אני הולכת קודם כל לבדיקת הנורמליות, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. זה לא קשור למבחן שלשמו התכנסנו. כרגע אני בודקת, רגע, לאט לאט, קודם כל נגמור את ההנחה השלישית. ועכשיו אנחנו צריכים לבדוק התפלגות נורמלית, ולכן ההשערות הן השערות שמתייחסות להתפלגות הנורמלית. אז אם ככה אני רושמת השערות קודם כל לגבי הגברים, אחר כך נעשה את אותו דבר לגבי הנשים. אני צריכה לרשום כלל החלטה, וכלל ההחלטה זה בעצם ההשוואה בין הסיג לאלפא. אמרו לנו לעשות את הבדיקה באלפא 5%, 0.05, דוחים או לא דוחים? לא דוחים. לא דוחים. זאת אומרת, קודם כל אנחנו רושמים את כלל ההחלטה, ואני רושמת 0.2 גדול מ-0.05, ולכן אין סיבה וכן הלאה לדחות את H0, ולכן אין סיבה מספקת לדחות את H0 ברמת מובהקות אלפא 0.05, כלומר התפלגות ערכי הדירוג בקרב הגברים מתפלגת נורמלית. לא, לא ביחד. לחוד זה שני מבחנים שונים. לא ביחד ולא זה. כל אחד בנפרד. כן, כבר רגע אמרתי. אין סיבה מספקת לדחות את H0 וכן הלאה. ערכי הדירוג, הטלפון בקרב הזה מתפלגים נורמלית. סגרתי את זה, אחרי שסיימתי את הבדיקה לגבי הגברים, אני עושה בדיוק את אותו דבר לגבי אנשים, שוב, עם כלל החלטה ומסקנה. ואז בעצם מה שאני רואה, אחרי שאני רואה מה קורה עם אנשים, זה מתפלג נורמלית או לא? אותו דבר, גם אצל אנשים זה מתפלג נורמלית, אז אנחנו יודעים שאנחנו עומדים בהנחה מספר 3. אני חוזרת שוב, עושים לגבי הגברים, כלל החלטה, מסקנה, עושים אותו דבר לגבי אנשים, השערות, כלל החלטה, מסקנה, ובסוף מסקנה סופית, שאנחנו עומדים בהנחת הנורמליות של סעיף 3. אוקיי, ואז, כן. זה שני מבחנים שונים, לא רלוונטי לגביכם, השפירו ווילק. מה שלמדנו זה פשוט, שני המבחנים האלה מופיעים ביחד. אחד מבחן יותר שמרני, אחד מבחן יותר מקל. אתם מתעלמים מהמבחן השני, זה פשוט בפלט זה מופיע ביחד, ופה שכחו לחתוך את זה. בפלט שהיה לנו שעבדנו בכיתה, פשוט מחקו את הצד השני. אז פה זה מופיע כמו שזה מופיע באמת כשמבצעים הרצאה. אין שום משהו, אתם לא צריכים להסתכל על השני, רק על מה שלמדנו. זה גם לא יופיע לכם, לא ייתנו לכם בבחינה את שניהם, ייתנו לכם רק את מה שלמדנו. עכשיו, אחרי שגמרתי לבדוק את ההנחה מספר 3, אני עוברת לבדוק את הנחה מספר 4 שטוענת שהשונויות שוות. ועכשיו, כדי לבדוק אם השונויות שוות, בואו רגע נוריד את זה קצת, שיהיה לנו יותר נוח. אנחנו מסתכלים על ה-11 test, ואנחנו מסתכלים מה קורה כאן. שוב, גם כאן אנחנו צריכים לרשום השערות, כלל החלטה, ומסקנה. אנחנו רושמים, השערת האפס תמיד תטען לשוויון שונויות? כן, אפשר לרשום במילים. השערת האפס טוענת, שונויות דירוג הטלפון שוות. כן. ושונויות דירוג הטלפון אינן שוות. אוקיי, ההשערות הן תמיד במונחים, זאת אומרת, ההשערות הן תמיד שהשערת האפס בעצם טוענת לשוויון, השערה האלטרנטיבית טוענת לאי שוויון. אז לא עושים את השווה 1, לא שווה 1? תראו, אם אתם תרשמו סיגמה בריבוע X תחלק לסיגמה בריבוע Y שווה ל-1 שונה מ-1, זה יהיה בסדר. לא יפסלו לכם את התשובה הזאת, כי אתם לא מכירים את ה-11 test.
בסדר? ה-11 טסט לא למדנו אותו בעצם, אנחנו רק מסתכלים על השיג שלו. אם תרשמו את זה במונחים האלה זה יהיה בסדר, אם תרשמו במילים זה גם יהיה בסדר, במקרה הזה תהיה גמישות, אלא אם כן זה מבחן שבאמת, מבחן באמת של שוויון שונויות, שנותנים לכם לחשב דרך ה-F שאנחנו למדנו, ואז חייבים להציג את זה בסיגמה בריבוע X לחלק לסיגמה בריבוע Y. בסדר? אם זה לא המבחן לבן. לגבי הלבן יש גמישות, לגבי המבחן שאנחנו למדנו אין גמישות, שם אי אפשר לרשום במילים. שם זה כמו שלמדנו, סיגמה בריבוע X לחלק לסיגמה בריבוע Y. במבחן F שאנחנו למדנו. במבחן הזה יש גמישות, אתם יכולים לרשום כך או כך. אני מעדיפה שתרשמו במילים, אבל זה בסדר. אוקיי. עכשיו שוב, גם כאן אנחנו צריכים לעשות כלל החלטה, בדיוק כמו קודם. והסיג שלנו יצא נקודה 392. אז מה קורה? דוחים או לא דוחים? לא דוחים. ומה המשמעות של לא דוחים? שש שונויות שוות. יפה, אז אותו דבר נרשמת 0.392 גדול מ-0.05, ולכן אין סיבה מספקת טה-טה-טה-טה, שונויות דירוג הטלפון שוות באוכלוסייה. עד כאן זה בסדר? אוקיי. אז ב-H0 זה גם השוויון תמיד וגם הנורמליות? נכון, נכון. השונויות יצאו שוות. זאת אומרת שבעצם הנחה מספר 4 כפי שרשמנו אותה עכשיו היא נכונה. אחרי שסיימתי את הבדיקה לגבי הגברים, אני עושה בדיוק את אותו דבר לגבי אנשים, שוב, עם כלל החלטה ומסקנה. ואז בעצם מה שאני רואה, אחרי שאני רואה מה קורה עם אנשים, זה מתפלג נורמלית או לא? אותו דבר, גם אצל אנשים זה מתפלג נורמלית, אז אנחנו יודעים שאנחנו עומדים בהנחה מספר 3. אני חוזרת שוב, עושים לגבי הגברים, כלל החלטה, מסקנה, עושים אותו דבר לגבי אנשים, השערות, כלל החלטה, מסקנה, ובסוף מסקנה סופית, שאנחנו עומדים בהנחת הנורמליות של סעיף 3. אוקיי, ואז, כן. מה זה בין השפירו ל... זה שני מבחנים שונים, לא רלוונטי לכם, לגביכם השפירו וילק. מה שלמדנו זה פשוט שני המבחנים האלה מופיעים ביחד. אחד מבחן יותר שמרני, אחד מבחן יותר מקל. אתם מתעלמים מהמבחן השני, זה פשוט בפלט זה מופיע ביחד ופה שכחו לחתוך את זה. בפלט שהיה לנו שעבדנו בכיתה פשוט מחקו את הצד השני. אז פה זה מופיע כמו שזה מופיע באמת כשמבצעים הרצה. אין שום משהו, אתם לא צריכים להסתכל על השני, רק על מה שלמדנו. זה גם לא יופיע לכם, לא יתנו לכם בבחינה את שניהם, יתנו לכם רק את מה שלמדנו. עכשיו, אחרי שגמרתי לבדוק את ההנחה מספר 3, אני עוברת לבדוק את הנחה מספר 4 שטוענת שהשונויות שוות. ועכשיו, כדי לבדוק אם השונויות שוות, בואו רגע נוריד את זה קצת, שיהיה לנו יותר נוח. אנחנו מסתכלים על ה-11 טסט, ואנחנו מסתכלים מה קורה כאן. שוב, גם כאן אנחנו צריכים לרשום השערות, כלל החלטה, ומסקנה. אנחנו רושמים, השערת האפס תמיד תטען לשוויון שונויות? כן, אפשר לרשום במילים. השערת האפס טוענת, שונויות דירוג הטלפון שוות. כן. ושונויות דירוג הטלפון אינן שוות. אוקיי, ההשערות הן תמיד במונחים, זאת אומרת, ההשערות הן תמיד שהשערת האפס בעצם טוענת לשוויון, השערה האלטרנטיבית טוענת לאי שוויון. אז לא עושים את השווה 1, לא שווה 1? תראו, אם אתם תרשמו סיגמה בריבוע X לחלק לסיגמה בריבוע Y שווה ל-1 שונה מ-1, זה יהיה בסדר. לא יפסלו לכם את התשובה הזאת, כי אתם לא מכירים את ה-11 טסט. בסדר? ה-11 טסט לא למדנו אותו בעצם, אנחנו רק מסתכלים על הסיג שלו. אם תרשמו את זה במונחים האלה זה יהיה בסדר, אם תרשמו במילים זה גם יהיה בסדר, במקרה הזה תהיה גמישות, אלא אם כן זה מבחן שבאמת, מבחן באמת של שוויון שונויות, שנותנים לכם לחשב דרך ה-F שאנחנו למדנו, ואז חייבים להציג את זה בסיגמה בריבוע X לחלק לסיגמה בריבוע Y. בסדר? אם זה לא המבחן לבן. לגבי הלבן יש גמישות, לגבי המבחן שאנחנו למדנו אין גמישות, שם אי אפשר לרשום במילים. שם זה כמו שלמדנו, סיגמה בריבוע X לחלק לסיגמה בריבוע Y. במבחן F שאנחנו למדנו. במבחן הזה יש גמישות, אתם יכולים לרשום כך או כך. אני מעדיפה שתרשמו במילים, אבל זה בסדר. אוקיי. עכשיו שוב, גם כאן אנחנו צריכים לעשות כלל החלטה, בדיוק כמו קודם.
והסיג שלנו יצא נקודה 392, אז מה קורה? דוחים או לא דוחים? לא דוחים. ומה המשמעות של לא דוחים? שש שונויות שוות. יפה, אז אותו דבר נרשמת 0.392 גדול מ-0.05, ולכן אין סיבה מספקת טה-טה-טה-טה, שונויות דירוג הטלפון שוות באוכלוסייה. עד כאן זה בסדר? אוקיי. אז ב-H0 זה גם השוויון תמיד וגם הנורמליות? נכון, נכון. השונויות יצאו שוות. זאת אומרת שבעצם הנחה מספר 4 כפי שרשמנו אותה עכשיו היא נכונה. אני מבקשת לא לדבר. הנחה מספר 4 כפי שרשמנו אותה היא נכונה. במידה והייתה יוצאת לנו תוצאה אחרת, זאת אומרת, היה יוצא לנו שהשונויות לא שוות, היינו צריכים לשנות את הנחה 4 ולרשום שהשונויות לא שוות. בסדר? היינו צריכים לשנות את ההנחה. אי אפשר להישאר עם הנחה ששונויות שוות כשהשונויות לא שוות. כן. במדגם הן בוודאי לא שוות, תסתכל. יש לך סטיית תקן 11 והשנייה 9. במדגם זה גם לא סביר שהן יהיו שוות. גם זה לא מעניין אותי מה קורה במדגם. המדגם הוא מקרי, כל פעם יוצאות תוצאות שונות, לא? מה שמעניין אותי זה מה קורה באוכלוסייה. המבחן הוא מבחן לגבי האוכלוסייה. ולכן אני צריכה שבאוכלוסייה לדעת אם הן שוות או לא שוות. זה שיש פער במדגם, זה יכול לקרות. כן. אני מעדיפה שתרשמו את ההנחה מראש, תעשו את הבדיקה, ואחר כך תתקנו במידת הצורך. אבל הן צריכות להיות ככה, אחד אחרי השני, או כן. אני יכולה לעשות הפסקה כאילו לבדיקה ואז... לא, לא, רושמים את כל ההנחות בלוק. ההנחות צריכות להיות רשומות כבלוק. אחר כך מבצעים את המבחנים. קודם כל רושמים את ההנחות, רשמתי אותן. אחר כך עשיתי את הבדיקה. אם יש צורך לעשות תיקון של ההנחות, עושים תיקון של ההנחות. אם אין צורך לעשות תיקון, ממשיכים הלאה. את צריכה את איזשהו משפט ההנחות מתקיימות? או... לא, ברגע שעשיתי את המבחנים וזה, אז גמרנו. אם זה לא עומד, אז אי אפשר להמשיך. רושמת תיקון ההנחות והנחות... לא, תראו, לגבי הנורמליות, אם אני לא עומדת בהנחת הנורמליות, אז אני באמת לא יכולה להמשיך. לגבי שוויון השונויות, זה אני יכולה, יש לי מבחן אלטרנטיבי. זה לא... אני יכולה להמשיך רק עם ה-T השני. אז במקרה כזה שיוצא שהשונויות לא שוות, אתם רק עושים תיקון של הנחה מספר 4 ורושמים, השונויות אינן שוות, ואז ממשיכים לעשות את המבחן ה-T ש... כן. השונויות אינן שוות במדגם, נכון? באוכלוסייה. במדגם הן בוודאי לא שוות. הבדיקה היא תמיד בדיקה לגבי אוכלוסייה, לא לגבי מדגם. במדגם אני רואה שהן לא שוות. אני רואה, יש לי 11 לעומת 9. אז ברור לי ש-11 בריבוע זה שונה מ-9 בריבוע, לא צריכה שזה מבחן. רואים? כן. לא. אוקיי, אחרי שסיימנו את זה, שואלים אותנו בסעיף ה', האם ניתן להסיק כי באוכלוסייה יש השפעה של המשתנה הבלתי תלוי על התלוי? בדקו ברמת מובהקות אלפא 0.05, נסחו השערות, ציינו כלל החלטה ונסחו מסקנה במונחי המשתנים. אוקיי, אז בעצם רק עכשיו אני מגיעה אל המבחן עצמו, שהוא מבחן ה-T, שבודק האם יש השפעה של הדירוג על, של המגדר על הדירוג. אוקיי, אז אני צריכה קודם כל לרשום השערות. כשאנחנו רושמים השערות, אנחנו צריכים להגדיר מהו X ומהו Y. אז תחכי איתה קצת. אנחנו צריכים לרשום השערות, וכשאנחנו רושמים השערות, אנחנו חייבים להגדיר מהו X ומהו Y. עכשיו, אני לא חייבת ללכת עם ההגדרה של הפלט. בסדר? אני יכולה להחליט שאני רוצה שה-X שלי זה יהיה נשים דווקא, ולא גברים. אני חושבת שיותר קל ופחות מבלבל זה ללכת עם מה שרשום בפלט. כי אז פשוט זה לא יתהפך לכם באמצע, כי יש סכנה שאם אני לא הולכת עם מה שיש בפלט, שאז אני אעשה במקום נשים פחות גברים, אעשה גברים פחות נשים, כל העסק יכול להתבלבל לי. לכן ההעדפה היא, ושוב, אתם לא חייבים, אבל אתם חייבים בהגדרה. ההגדרה חייבת להירשם. אתם צריכים להגיד מהו ה-X שלכם, מהו ה-Y שלכם. חייבים להגדיר. אתם לא חייבים ללכת עם ההגדרה של הפלט, אני ממליצה ללכת עם ההגדרה של הפלט כדי להימנע מבלבול. אז במקרה הזה הגדירו X כגברים ו-Y כנשים.
ולכן ההשערות יהיו, השערת מתייחס לאפס. בסדר? פלט תמיד מתייחס לאפס, אלא אם כן בשאלה שואלים אתכם משהו אחר. שואלים אתכם, האם הדירוג של הגברים הוא יותר נמוך מהדירוג של הנשים בככה וככה יחידות? אז זה סיפור אחר. אבל הצורה הזאת, צורת ההצגה הזאת, היא תמיד מתייחסת לאפס. בסדר? והשערה האלטרנטיבית, תטען מיו איקס מינוס מיו וואי, שונה מאפס. תשימו לב, אין כאן הגדרה של כיוון בניסוח של השאלה. שואלים אותנו, האם יש השפעה של הבלתי תלוי על התלוי? השפעה יכולה להיות לשני הכיוונים, ולכן ההשערה היא השערה דו-כיוונית. אני אמרתי שזה לא חייב להיות ככה. אני ממליצה ככה. לפי הפלט, כן. הכיוון ההחסרה הוא תמיד שורה עליונה פחות שורה תחתונה. תמיד. כן, מי עוד רוצה לשאול? כן. מה זאת אומרת? את מגדירה מהו x ומהו y, למה צריך לעשות מ-y? נגיד הגדרתי ש... זה לא קריטי, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, ובלבד שזה נעשה נכון. אני חושבת שאם תתחילו להגדיר הגדרות שונות, שהן לא כמו הפלט, זה עלול לבלבל אתכם. אתם רשאים להגדיר מה שאתם רוצים, מהו x, מהו y, מ-u מינוס x, x מינוס y, מה אכפת לי? זה לא אכפת לי, ובלבד שזה נכון. הרי אין פה איזה... קושן בטאבו על ה-X ועל ה-Y. אז זה לא משנה מה אתם מגדירים, הוא בלבד שתהיה הגדרה, הגדרה ברורה, ואתם הולכים עם ההגדרה הזאת. זהו. כן. בהתחלה רוצים לא, את צריכה להגדיר, אמרו לך להגדיר את הבלתי תלוי והתלוי, ואת אומרת, הבלתי תלוי הוא המגדר, המשתנה התלוי הוא הדירוג. כי אחרת התבלבלו לך כל ה-X'ים וה-Y'ים. אז לא, תגדיר, את אומרת, לא צריכה להגדיר, לא ביקשו להגדיר את זה באותיות. את אומרת, המשתנה הבלתי תלוי שלי זה מגדר, המשתנה התלוי שלי זה הדירוג. כי אחר כך אם את נכנסת לכאן, זה עוד פעם X ו-Y. זה אין בעיה. לא, זה לא התלוי והבלתי תלוי. X בר מינוס Y בר זה לא אני מחסירה את הבלתי תלוי מהתלוי. מה? זה לא כבר X ו-Y שאני עושה גודל אפקט, זה לא שאני מחסירה את הבלתי תלוי והתלוי. אני מחסירה, להקשיב, ה-X שלי זה יהיה ממוצע הדירוג של הגברים, פחות ממוצע Y, ממוצע הדירוג של הנשים, בדיוק בהתאם להגדרה הזאת. בסדר? זה לא שאני מחסירה בלתי תלוי ותלוי, X ו-Y, X מינוס Y, אני לא מחסירה מגדר פחות דירוג, זה גם לא הגיוני. כן. זה לא משנה, לא משנה. אתה יכול לעשות אותו חיובי או שלילי, זה היינו הך, זה יהיה בסדר. כך או כך. אוקיי, מה אומר גודל אפקט? למישהו יש רעיון מה אומר גודל אפקט? מה אנחנו יכולים ללמוד מגודל אפקט? אוקיי, אבל מה אני יכולה ללמוד מהפער? נכון, קודם כל אני רואה אם יש הבדל או אין הבדל במדגם. עכשיו תראו, אני גם יכולה להתרשם מגודל האפקט. כי אם אומרים לי שהדירוג של הטלפון היה בין 0 ל-100, זה מה שהיה בפתיח. אני חוזרת שוב. מאחר והדירוג, אומרים לי שהדירוג הוא בין 0 ל-100. ואני מסתכלת כאן, ואני רואה שבסך הכל הדירוג הוא 4, זה דירוג גדול או דירוג קטן? הפער הזה. הפער זה 4, הוא פער גדול או פער קטן? זה פער די קטן, תחשבו, זה פער, כשיש לי סקאלה בין 0 ל-100, פער של 4 על פניו נראה פער מאוד קטן. אם היו אומרים לי שיש פער של 20 נקודות, אני אומרת, וואה, זה פער, נכון? כי תחשבו, אחד יכול לדרג, אם זה בין 0 ל-100, זה 1.80 ו-1.60, נכון? זה יהיה לי פער 20. וזה לא מה שקרה כאן. מה שקרה כאן זה שאתם רואים שהפער, בסופו של דבר, בין 69 ל-73, הפער, ההבדל ביניהם הוא מאוד קטן. אנחנו אחר כך נראה אם ההבדל הזה הוא מספיק בשביל להיות מובהק או לא, אבל ההתרשמות הראשונית מהמספר 4, כשיש לי סקאלה בין 0 ל-100, זה נראה פער קטן. נראה פער קטן על פניו. יכול להיות שזה פער מספיק משמעותי כדי שאני אמצא שיש הבדל באוכלוסייה, אבל על פניו זה נראה פער קטן. כן. אם אנחנו רואים שהפער ממש קטן, נגיד 1, וגם הציונים מ-0 ל-100, עדיין אנחנו נבדוק רגיל, למרות... כן, בודקים.
גם שזה אחד, אחד יכול להיות משמעותי. אם הפער היה יוצא בדיוק אפס, לא היה מה לבדוק, נכון? כן, כי אם במדגם אין פער, אז מאיפה שיגיע הפער? הרי כל הרעיון הוא שיש פער במדגם, ואני שואלת, האם הפער הזה הוא שונה מאפס? האם הפער הזה הוא שונה מאפס? אבל אם הפער במדגם הוא אפס, אז מה אני שאל? האם אפס שונה מאפס? זו שאלה מטומטמת, אין מה לשאול פה, נכון? במקרה כזה אין מה לבדוק, וברור שהדירוגים שלהם שווים. אוקיי, בואו נמשיך. אני צריכה לרשום את ההשערות. לציין כלל החלטה. אוקיי, אז קודם כל אמרנו שהשונויות הן שוות, מה שאומר שאנחנו מסתכלים על השורה הראשונה, העליונה. עכשיו תשימו לב, זה שה-F של 11 מופיע בשורה הראשונה, זה לא זאת האינדיקציה שהשונויות שוות. הוא תמיד יופיע בשורה הראשונה, גם אם השונויות לא שוות. בסדר? כבר נתקלתי במצבים שבהם סטודנטים אמרו, אוקיי, זה מופיע בשורה הראשונה, סימן שהשונויות שוות. זה לא הסימן. הסימן הוא השיג. נכון? האם השיג גדול מאלפא או קטן מאלפא? זה הסימן. בסדר? אוקיי. אז השורה הראשונה היא השורה הרלוונטית, ואני הולכת לשיג to tail 0.066. אני מזכירה לכם, יש לנו השערה דו-כיוונית. מה שזה אומר, שבעצם מבחינת כלל ההחלטה, מה שאני צריכה לעשות, אני צריכה לחלק את שניהם בשניים. גם את האלפא חוקר לחלק בשניים, כי זה השערה דו-כיוונית, וגם כמובן את השיג to tail, כי to tail תמיד צריך לחלק בשניים, עוד רגע. ולכן כלל ההחלטה שלנו יהיה 0.066 לחלק ל-2, זה גדול או קטן מ-0.05 לחלק ל-2, ולכן מה המסקנה? שלא דוחים. המסקנה תהיה שאין סיבה מספקת לדחות את H0. מה? לא, רגע, עוד לא, לא דחינו. לא קשור לנורמלי. לא לערבב בין המבחנים. רק רגע. המסקנה תהיה שלא דוחים את H0, זאת אומרת שאין הבדל בין הגברים והנשים מבחינת דירוג הטלפון. אתם זוכרים שאמרנו קודם שה-4 הזה נראה קטן. אז הנה גם יוצא שאנחנו לא דוחים. שזה בדיוק תואם את התחושה של 4 הוא, הפרש 4 הוא הפרש קטן. כן. יש שאלה? רגע, עוד מעט תהיה שאלה גם חד-כיוונית. בואו נגמור את הדו-כיווני. לאט לאט. כן. לא. אם אומרים לך לעשות כלל החלטה לפי פלט, אתה חייב לעשות כלל החלטה לפי פלט. אם אתם תעשו בשאלה כזאת, אזורי דחייה וקבלה, התשובה שלכם תיפסל, גם אם היא נכונה. כי ביקשו לעשות לפי פלט, לפי פלט זה לפי פלט. כי את זה רוצים לבדוק, לא אם אתם יודעים לעשות אזורי דחייה וקבלה. את זה יבדקו בשאלה אחרת. בסדר? אז אם אומרים לכם לפי פלט לעשות כלל החלטה, אתם חייבים לעשות לפי פלט וכלל החלטה. כן. מה זה השיג הרגיל? מה זה ה-0.392? למה הוא משייך? שייך ל-F, הרגע בדקנו אותו, לא? לא בדקנו שוויון שונויות? אחד מבחן שבודק שוויון שונויות, והשני בודק הבדל בין תוחלות. זה לא אותו מבחן. אוקיי, שאלות נוספות עד כאן. ואחרי זה אנחנו רושמים מסקנה, ואנחנו מגיעים אל המסקנה שאין הבדל בדירוג בין גברים לנשים. בדירוג בין גברים ונשים. אוקיי, בסעיף, זה היה סעיף ה'? אוקיי. בסעיף ו', אומרים לנו מעוניינים לבדוק השערה חד צדדית לפיה לגברים, הערכה נמוכה יותר ביחס לנשים. מה תהיה המסקנה? אז קודם כל, עכשיו אנחנו מדברים על השערה חד כיוונית שלילית. זה מה שאני אמרתי לכם, שעדיף ללכת עם הכיוון של הפלט, כי גם הניסוח של השאלה הוא בדיוק באותו כיוון, אז זה מאוד קל. כי אם אתם הופכים, אז עכשיו אתם צריכים לעשות השערה חיובית, בסדר? ואז זה יכול להתבלבל לכם. ולכן אני אומרת, תמיד עדיף ללכת לפי מה שיש בפלט. וכאן בעצם אנחנו מדברים על השערה חד-כיוונית שלילית. נכון? זה יהיה גדול שווה וקטן. ואז שוב אנחנו צריכים כלל החלטה. עכשיו מה שאנחנו עושים, יש לי אלפא מלאה לעומת חצי סיג.
נכון? כי ה-seek to tell עדיין צריך להיות מחולק ב-2, אז יש לי 0.033 לעומת 0.05, והמסקנה תהיה? שדוחים. בואו קודם כל נרשום את זה. בעצם מה שאני צריכה עכשיו לעשות, בכלל החלטה, אני עדיין ב-seek to tell, ואני אומרת, זה קטן מ-0.05, בגלל שזה חד כיווני, את האלפא אנחנו לא מחלקים, אבל את ה-2-tail אנחנו חייבים לחלק. ולכן אנחנו משווים חצי סיג מול אלפא, ועכשיו המסקנה תהיה שדוחים את ה-H0, נכון? 0.03 קטן מ-0.05. ולכן גברים מעריכים את הדירוג פחות מאשר נשים. האם היינו יכולים לדעת את זה על סמך קודם? לא. כי קודם לא דחיתי ב-2.5%, אם אני מגדילה את שטח הדחייה, אני יכולה לדחות, וזה בדיוק מה שקרה כאן. תשימו לב, זה לא סתירה בתוצאות. זה שאמרתי קודם שאין הבדל בין הגברים לנשים, ועכשיו אני אומרת שהגברים מעריכים פחות מאשר נשים, זה לא סתירה, כי כל אחד נבדק באלפא שונה, זה לא נחשב לסתירה בתוצאות, זה פשוט בדיקה אחרת. ביקשתי לא לדבר. כן. לא, בראשון בדקנו האם יש השפעה, בשני, האם הגברים פחות מאשר הנשים. אוקיי, ובראשון? האם יש הבדל? האם הם מעריכים אותו דבר או לא? אז זה לא אותו דבר, כי הגברים מעריכים פחות מנשים. לא. זה בעצם המסקנה שהכל. לא, אז זה לא מה שקיבלנו. קיבלנו שהם מעריכים אותו דבר, קודם קיבלנו שהם מעריכים אותו דבר, נכון? לא דחינו את ה-H0. קיבלנו שהם מעריכים אותו דבר, ועכשיו קיבלנו שהגברים מעריכים פחות. שעל פניו זה נראה כאילו סתירה. לא, את לא, אין מסקנה כוללת פה. לא, כל אחד זה מבחן בפני עצמו, את לא יכולה לחבר את המסקנות של שניהם. רק רגע, לא כולם ביחד, לאט לאט, להצביע, ואז אני אפנה ותשאלו. כן. אמרתי אין סתירה. לא, אמרתי שזאת לא סתירה, הרגע אמרתי שזאת לא סתירה, משום שכל אחד נערך באלפא שונה, זה מבחן שונה, ולכן אין באמת סתירה בתוצאות, למרות שעל פניו הן נראות סותרות. הן לא סותרות, זה לא נקרא סתירה בתוצאות. כן. אם אני בוחר לעשות השערה חיובית, אז אני אומר כאילו נשים פחות גברים, ושיש הערכה גבוהה יותר. נגיד במסקנה, אני צריך לענות לפי מונחי השאלה או לפי השערה שלה? אתה יכול לענות כך או כך. אני מעדיפה שתלך עם השאלה. תגיד, הערכה של הגברים היא פחותה מאשר הערכה של הנשים, אבל זה לא יהיה טעות להגיד שהנשים מעריכות יותר. בסך הכל זה הפכת את הכיוון. זה לא צריך להשתכנות לפי השערות שלי או לפי השאלה? אמרתי, זה לא חשוב. זה לא חשוב. ובלבד שיש היגיון בעניין. שאלות נוספות עד כאן? אוקיי. בסעיף ז' יש לנו איזה משמעות יישומית יכולה להיות לתוצאות בסעיף הקודם. אז בואו ננסה לחשוב באמת בראש של איש שיווק, איזה תוצאות יכולות להיות, איזה משמעות יישומית. רגע, בואו נדברו אחד-אחד. מי שרוצה לדבר, שירים יד, אני אפנה אליו. יש מישהו שרוצה לענות על זה? יפה, כשרק ביחד אתם רוצים לדבר. במקהלה זה בסדר, לחוד לא. אוקיי, ואז אף אחד לא שומע, זה נהדר, כי אז אי אפשר לשמוע גם את... אוקיי, אז בואו נראה מה המשמעות היישומית. יש כאן שתי אפשרויות, אני חושבת, אולי יותר, כרגע אני חושבת על שתי אפשרויות של יישום. אחת, אני יכולה להגיד, אוקיי, הגברים מעריכים את הדירוג פחות, אז אני יכולה דווקא לנסות לשכנע אותם, את הגברים, זאת אומרת להפנות את המסר השיווקי דווקא לגברים, לנסות לשכנע אותם שהטלפון הזה הוא טוב. למשל, כל מיני, בדרך כלל גברים יותר מתעניינים בכל מיני פרטים טכניים, אז אפשר אולי לשים דגש על כל מיני פרטים טכניים. של ההפעלה של הזה והאפשרויות וכן הלאה. זאת אפשרות אחת. זאת אומרת, להפנות דווקא לגברים ולנסות לשכנע אותם שכדאי להם. הטלפון הזה הוא בעצם טלפון טוב. האפשרות האחרת היא ללכת הפוך, להגיד, אוקיי, מאחר והגברים במילא מעריכים את הטלפון הזה כפחות, אז בואו נלך דווקא עם מה שחזק. ומה שחזק זה הדירוג של הנשים. ואז להפך, להפנות את המסר לנשים,
אולי להוסיף לטלפון הזה קצת צבע ורוד ואדום ונצנצים, זה אולי ישכנע אנשים לקנות, ואז להפנות את זה הפוך, זאת אומרת, לנסות לחזק עוד יותר את המסר, שזה טלפון לנשים, קטן, נחמד, נכנס לכל תיק, כל מיני דברים מהסוג הזה, שיכול לעודד נשים לקנות את זה, כי ממילא הן מעריכות את הטלפון הזה יותר מאשר הגברים. כן. בוודאי, זו שאלה שבהחלט יכולה להיות. גם יש? אוקיי. שאלת היישום מראה האם בסופו של דבר הבנו את הממצאים או לא, ובהחלט יכולה להיות שאלה כזאת. זה בדיוק מסוג השאלות שאוהבים לשאול. אוקיי. זה לגבי פלט אחד. הפלט של המזווגים. אני מזכירה לכם מה היה כאן הסיפור. בעצם מה שעשו, רצו לראות את ההשפעה של קורס הכנה לפסיכומטרי, ולכן לקחו קבוצה של סטודנטים שנבחנו בפסיכומטרי ללא קורס הכנה, רשמו את הציונים שלהם, אחר כך הם עברו את הקורס בפסיכומטרי, נבחנו שוב, ובעצם מה שאנחנו רואים זה את הפער בציונים בין של אותו סטודנט, בין המצב שהיה, הציון שלו שהיה לפני הקורס, לבין הציון שלו אחרי הקורס, של אותו אדם. אוקיי. מה שיש לנו לפני, בממוצע פסיכומטרי לפני היה 546, והממוצע אחרי היה 589. 68 סטודנטים, אנחנו רואים שהקורליישן הוא 0.291, הקורליישן זה בעצם ה-R של פירסון, זה הקשר שקיים בין הציונים של הסטודנטים לפני הקורס לבין הציונים שלהם אחרי הקורס, ויש מתאם מסוים, ואחר כך הסתכלנו על, קודם כל תראו שהמבחן הוא פרד, פרד מדובר על מזווג. הקורליישן הרגע אמרתי מה זה אומר. ה-R של פירסון, מה שהוא בא להראות לנו זה את הקשר שקיים בין הציונים לפני לציונים אחרי. עכשיו, אם הקשר הוא אפס, מה המשמעות של זה? מה זה אומר שבעצם איפה אנחנו נמצאים? באיזה סוג מבחן אנחנו נמצאים? בבלתי תלויים, כי בבלתי תלויים אמרנו אין קשר, כי אין פה, זה לא אותם אנשים, ולכן לא אמור להיות קשר בין הלפני לבין אחרי, זה לא אותם אנשים. לעומת זאת, במזווג זה מאוד הגיוני שיהיה קשר. משום שאם זה אותו אדם, אז יש קשר בין הציון שלו לפני הקורס לציון שלו אחרי הקורס. עכשיו, ככל שהקשר הוא יותר חזק, זה אומר שזה מאוד, איך אני אגיד? זה מאוד קשור. הקשר מאוד קשור. זאת אומרת, יש קשר מאוד הדוק בין הציונים לפני לציונים אחרי. לעומת זאת, במקרה הזה שיש לי קשר יחסית 0.2, זה קשר יחסית נמוך, זה אומר שקיים קשר כמובן לגבי כל אדם בין הציון שלו לפני לאחרי, אבל הקשר הזה הוא לא מאוד הדוק. מה שזה אומר, זה אומר בהחלט שיכול להיות מצב שחלק מהאנשים בו היו סטודנטים שהיה להם ציון מאוד נמוך לפני ואחר כך קיבלו ציון מאוד גבוה, או להפך, שהיה להם ציון גבוה ואחר כך קיבלו ציון נמוך, זאת אומרת שזה טשטש קצת, או פגע בקשר שקיים, או שבאמת פשוט הקשר הוא חלש. אוקיי, בואו נמשיך. בהמשך, מה שיש לנו, מאחר ומדובר על פרד, מדגמים מזווגים, שוב יש לנו את הפרד דיפרנסס, שזה בעצם ההפרשים, וכשאנחנו מסתכלים על המין, אז הכוונה היא שוב בעצם לממוצע של ההפרשים. אתם זוכרים, אנחנו בנינו, כשעשינו את זה באופן ידני, אנחנו בנינו משתנה שהוא משתנה ההפרשים, שהוא היה ה-DI, ואחר כך עשינו ממוצע ההפרשים, שזה ה-D-bar. אז זה ממוצע ההפרשים, המינוס 43, שוב, ההחסרה היא 546 מינוס 589. אמרתי לכם, ההחסרה היא תמיד העליון פחות התחתון. אז זה בעצם ה-D-bar. עכשיו, אנחנו יודעים שה-D-bar גם שווה ל-X-bar מינוס Y-bar. מבחינה מתמטית זה אותו דבר. ולכן בעצם אנחנו רואים את זה דרך ההפרשים כאן, דרך הפרשי הממוצעים, אבל המבחן, מה שהוא עושה, כשאנחנו ניגשים אל המבחן, אנחנו מסתכלים לגבי כל אדם ואדם מהו ההפרש שלו, ואחר כך עושים ממוצע הפרשים. זה
כן, מתמטית זה אותו דבר. עכשיו, יש לי את הסטנדרט דיוויישן. שוב, זה הסטנדרט דיוויישן של ההפרשים. זה לא הסטנדרט דיוויישן שמופיע למעלה, כי למעלה זה מופיע סטנדרט דיוויישן של כל אחת מהקבוצות. וזה בעצם ה-S כובד D. אחר כך יש לי את הסטנדרט ארור, שזה ה-S כובד D לחלק לשורש N, האומדן לטעות התקן. בואו נדלג רגע על הרווח בר סמך, נגיע אל ה-T, ה-T מחושב, מחושב דרגות חופש N מינוס 1 תחת H0, זה D בר מינוס מיו D, שתחת נכונות H0 שווה ל-0, וכאן יש לי S כובד D לחלק לשורש N. עכשיו, מאחר וזה שווה ל-0, בעצם כדי להגיע ל-T אני צריכה לעשות D בר לחלק לסטנדרט אירו, וזה בעצם המינוס 43 לחלק ל-12. אתם רואים את זה? כן. בעצם מאחר וה-μ-d שווה ל-0, כדי להגיע לערכו של ה-t אני צריכה לעשות את הממוצע, מינוס 43, לחלק לסטנדרט ארור 12. רגע, איך את יודעת שה-μ-d שווה ל-0? אני אמרתי שהפלט הוא תמיד 0. גם ה-μ-d? כן, אמרתי שהפלט תמיד מתייחס למצבי 0. וזה המינוס 3, מינוס 3.5. שמה את מסיקה ממנה? אני עוד לא מסיקה, עוד לא הסקתי. אני אמרתי שמחשבים את ה-T מינוס 43 לחלק ל-12. יוצא מינוס 3.5. דרגות החופש הן 67, משום שדרגות החופש זה N מינוס 1, והיו לי 68 סטודנטים, ולכן זה 67. והסיג יצא 0.001. עכשיו בואו נבדוק, קודם כל נסתכל על השערה דו-צדדית. בהשערה דו-צדדית אני צריכה את האלפא לחלק ב-2 ואת הסיג לחלק ב-2. נניח האלפא שלי היא 5%. מה תהיה המסקנה? דוחים או לא? דוחים. דוחים. ב-2.5% אנחנו דוחים את ה-H0, שזה אומר שיש הבדל בציוני הפסיכומטרי בין הלפני לאחרי. אנחנו יכולים כאן גם לבדוק השערה חד-כיוונית, זאת אומרת, להשוות בין סיג חצי לאלפא מלאה. שמאחר ודחינו ב-2.5, בוודאי שנדחה ב-5, נכון? אבל גם אם היינו בודקים באופן ישיר 0.05 לעומת 0.001 לחלק ל-2, המסקנה הייתה אותו דבר, והיינו דוחים את ה-H0, המשמעות של זה היא שציוני הפסיכומטרי לפני יותר נמוכים מציוני הפסיכומטרי אחרי. נכון? זה כיוון ההשערה שלנו. תראו, עשו פה לפני פחות אחרי. זה כיוון ההחסרה. והתוצאה יצאה במינוס. יצאה שלילית, זה אומר שהלפני הוא פחות מאשר האחרי. אז אם הייתי הולכת עם כיוון ההחסרה כאן, בעצם מה שהייתי אומרת, בהשערה חד כיוונית, שהציונים לפני הם יותר נמוכים מאשר הציונים אחרי, או במילים אחרות, האחרי יותר גבוה מאשר הלפני. נכון? אם הייתי הופכת את הכיוון. אוקיי. שהקורס עזר. זה מה שאני אומרת. בהשערה חד כיוונית אני אומרת שהקורס עזר, ציונים יותר טובים אחרי, מה לעשות? עכשיו, אתם יודעים שגם למדגמים המזווגים יש הנחות. אז אנחנו כמובן צריכים דגימה מקרית של סטודנטים, נכון? אנחנו צריכים מדגמים המזווגים. שימו לב, יש לי פעם אחת דגימה, פעם אחת דגמתי אותם, כי הבדיקה היא פעמיים של אותם אנשים. זה לא דגמתי סטודנטים לפני ודגמתי סטודנטים אחרי. זה לא יהיה ניסוח נכון. אני דגמתי פעם אחת סטודנטים, בדקתי אותם פעמיים. אז הדגימה היא דגימה של סטודנטים, המדגמים הם מזווגים, ויש לי את הנחת הנורמלית. אני צריכה שהדירוג, מה זה שמה? ההפרש, ה-DI, זה לא דירוג, הדירוג היה מהשאלה הקודמת. ה-DI, אני צריכה שה-DI יתפלג נורמלית. ערכי, ההפרשים עצמם, ההפרשים של הפסיכומטרי יתפלגו נורמלית. ה-DI, אני צריכה שהוא יתפלג נורמלית. זה מה שאומרת ההנחה. זה מה שאומרת ההנחה. ההנחה אומרת, זה T, אנחנו מדברים במונחים של ערכים. עכשיו, את ההנחה הזאת, זאת הנחה שצריך לבדוק, אנחנו לא יודעים שהיא נכונה. וגם כאן יש לנו את המבחן נורמליות, הוא נמצא למטה. נכון, הערכים שלנו הם ה-D, הם ה-DI. אנחנו מדברים על הפרשים, על ממוצע הפרשים.
כי סיג 0.2, האלפא שלי 0.05, והמשמעות של זה היא שלא דוחים, ואם לא דוחים את H0, זה אומר שההפרשים, הפרשי הפסיכומטרי, הציונים של הפסיכומטרי, מתפלגים נורמלית. כן. פה בבדיקת נורמליות, השערות, כאילו יש רק H0 אחד ו-H1. נכון, זה בדיקה אחת. בודקים על ההפרשים. יש השערות פעם אחת, כי את ישר מסתכלת על ההפרש. בניגוד לבלתי תלויים, בבלתי תלויים אני מסתכלת על זה לעומת זה. ולכן אני צריכה שזה יתפלג נורמלית וזה יתפלג נורמלית. במזווגים ההסתכלות היא הסתכלות אחרת. אני ישר מסתכלת על ההפרש, ולכן אני צריכה שה-DI יתפלג נורמלית. ולכן ההשערות הן פעם אחת על ה-DI, על ההפרשים, מפרשי ציוני הפסיכומטרי. כן. ו-DI שווה 0 ו-DI שונה מ-0? לא. לא. זה נורמליות. אני צריכה לטעון פעם אחת שלא לדבר. אני צריכה לרשום שהפרשי ציוני הפסיכומטרי, השערת תגיד, ההפרשים שציוני הפסיכומטרי מתפלגים נורמלית, השערה אלטרנטיבית תגיד לא מתפלגים נורמלית. בסדר? ההשערות הן השערות לגבי הנורמליות. זה צריך שההפרשים האלה, ה-DI, שזה ההפרשים, פעם אחת תגיד שהם, זאת אומרת, השערת אפס תגיד שהם מתפלגים נורמלית, השערה אלטרנטיבית תגיד שהם מתפלגים לא נורמלית. כן. דוחים את מה? יש הבדל במה? לא לדבר. נו, מה בדקנו קודם ומה אנחנו בודקים עכשיו? קודם בדקנו לגבי ההפרשים, תוחלת ההפרשים, המיודי. רצינו לראות האם הפסיכומטרי עזר, הקורס הכנה עזר לציון בפסיכומטרי. ופה אנחנו בודקת האם יש התפלגות נורמלית. זאת אומרת, אני בודקת אם המבחן שעשיתי קודם הוא בכלל תקף. כי אם יצא פה שהיה יוצא כאן שאין התפלגות נורמלית, אז כל מה שעשיתי קודם לא היה תקף, זה היה סתם מספרים על דף. לא היה לזה שום משמעות. הסתכלתי על ה-seek to tell, ה-0.001, לא? זה ככה בודקים. כן. נכון. מבחינת סדר העבודה, קודם כל צריך לבדוק את ההנחה, ורק אחר כך... נכון. זה מה שהיינו צריכים לעשות. שאלות נוספות עד כאן? כן. למה הדיון פה הוא 68 ולא 67? הוא 67. פה זה כי זה מבחן אחר, משהו אחר. זה משהו אחר. מה שמעניין אותנו זה ה-DF של המזווג, וזה 67. יש עוד שאלות עד כאן? אוקיי, אז בואו נעבור לעוד דוגמה של מזווגים. ובדוגמה הזאת, יש כאן דוגמה נוספת של השפעה של רי ארגון על מספר לקוחות שמשרת פקיד. ומה שעשו כאן, בדקו את מספר הלקוחות שפקיד משרת לפני הרי ארגון ואחרי הרי ארגון. יש לנו קליינט 1 וקליינט 2. אתם רואים? ושוב, אתם רואים שזה פרד, ואנחנו יודעים שאנחנו במזווג. זאת אומרת, זה אותו פקיד. כמה לקוחות בממוצע הוא שרת לפני הרי ארגון, וכמה לקוחות הוא שרת אחרי הרי ארגון. אותו פקיד. מבחינת ההסתכלות, ההסתכלות היא דומה למה שעשינו קודם. אני רק רוצה שנשים לב לכמה דברים. קודם כל, תראו שהקורליישן כאן מאוד מאוד גבוה, הוא 0.968, שזה אומר שיש קשר מאוד חזק בין מספר הלקוחות שהפקיד שירת קודם למספר הלקוחות שהוא משרת עכשיו. בואו נסתכל על המבחן עצמו. במבחן עצמו, מה שאנחנו רואים, יש לנו שוב את המין, שזה הדיבר, ואתם רואים שזה מינוס 0.2, שזה פער מאוד מאוד קטן. יש לנו את ה-T, דרגות החופש, השיג יצא 0.066, שזה דומה למה שראינו קודם, ראינו משהו עם דוגמה עם 0.66, שזה אומר שבהשערה דו-כיוונית אין הבדל בין המספר לקוחות שהוא שירת קודם למספר לקוחות שהוא משרת עכשיו. ובהשערה חד-כיוונית יש איזשהו הבדל. דרך אגב, פעם שעברה לא הראיתי לכם יש פה רווח בר סמך באמצע.
יש כאן גם רווח בר סמך. אתם רואים רשום 95% confidence interval, שזה רווח בר סמך להפרשים, ל-μ-d, נכון? μ-d יימצא בין מינוס 0.4 ל-0.01, וגם כאן אתם יכולים לראות שה-0 מוכל ברווח. מה המשמעות של 0 מוכל ברווח? שלא דוחים, שזה בדיוק המסקנה שקיבלנו גם לפי הסיג. זה בסדר? ראינו את הנתונים האלה? תכף נעבור לדוגמה הבאה ונראה את ההבדלים בין שתי הדוגמאות. יש משמעות ל... אוקיי, כן. זה צריך להיות מנוסח בשאלה. פה המחשב לא יודע מה ההשערה שלך. צריך להיות מנוסח בשאלה. אני לא יכולה ששניים מדברים ביחד. אני מבקשת להצביע כשרוצים לשאול שאלה. כן. השיג הוא יצא 0.066. אתה משווה את זה מול 0.05, כל אחד מהם לחלק ל-2, אז זה יוצא שהשיג גדול מ-0.025, ולכן אנחנו לא דוחים. כן. אתם לא צריכים להסתכל על הסיג. הסיג מדבר על המובהקות של המתאם. זה פחות משמעותי. סיג, אתם מבינים מה המשמעות של סיג. אם הסיג הוא 0, זה אומר שהמתאם הזה הוא מובהק באוכלוסייה. זה כל מה שזה אומר. זה אומר שהמתאם מובהק באוכלוסייה. שיש מתאם כזה גם באוכלוסייה, לא רק במדגם. כן. לא נכון. תשובה לא נכונה. אוקיי, אני חשבתי לגעת בזה יותר מאוחר, אבל ניגע בזה כבר עכשיו. מאחר והשאלה נשאלה... אני הבנתי את השאלה. אוקיי, אני רוצה להסביר את הנקודה מאוד חשובה, ושאלה מהסוג הזה נשאלת בערך כל מבחן שני. אוקיי. מה שבעצם נשאל כאן זה מה הקשר בין המתאם של פירסון לבין הפער בין התוחלות, או במקרה שלנו ממוצע ההפרשים, תוחלת ההפרשים. והתשובה, קודם כל התשובה לשאלה הזאת היא שאין שום קשר בין המתאם לבין התוחלות. אין שום קשר. עכשיו בואו נראה מה כל אחד מהמבחנים עושה. כל אחד מהמבחנים בעצם מסתכל על משהו אחר, הוא בודק משהו אחר. המתאם בודק האם קיים קשר. לקחו שוב פקידים, אבל הפעם דגמו באופן בלתי תלוי. פעם אחת דגמו פקידים לפני הרי ארגון, ופעם שנייה דגמו פקידים אחרי הרי ארגון. בסדר? מדגמים בלתי תלויים, ובמקרה יצאו בדיוק אותן תוצאות. אתם יכולים לראות, אתם יכולים להשוות בין הדיסקריפטיב שמופיע כאן לדיסקריפטיב שהופיע קודם. וזה בדיוק אותו דיסקריפטיב. זאת אומרת, יש לי את הביפור והאפטר, והממוצעים הם אותם ממוצעים, שטויות תקן, הכל יצא בדיוק אותו דבר. דגמתי 40 אנשים לפני פקידים ו-40 פקידים אחרי. אוקיי. זאת אומרת, התוצאות הן בדיוק דומות, הן אותו דבר כמו במזווג, התוצאות של הדיסקריפטיב, ובואו נראה מה, איך זה משפיע. קודם כל, אנחנו צריכים לבדוק את ההנחות, אני לא זוכרת אם יש כאן נורמליות. אין פה נורמליות? אוקיי, בסדר, לא חשוב כרגע, זה לא הדבר המשמעותי, אבל יש כאן את ה-11 טסט לשוויון שונויות, ומה שאנחנו רואים, שהסיג יצא נקודה 645, שזה אומר שדוחים או לא דוחים? לא דוחים. לא דוחים. אז מה זה אומר שלא דוחים? מה? שונויות שוות, לא קשור לאפס. נקודה 645, הסיג של ה-11 טסט, של ה-F, יצא נקודה 645, כשהאלפא שלי 5%, אז ברור שאנחנו לא דוחים את ה-H0, והמשמעות של זה שהשונויות שוות. עכשיו, אם השונויות שוות, אנחנו בעצם הולכים לחלק העליון, שזה מצב שבו מבחנתי במצב שהשונויות שוות, ויש לנו שוב את אותם נתונים שאנחנו כבר ראינו בשיעור הקודם, את ה-mean difference ואת ה-standard error וכן הלאה, ואנחנו רואים בסוף איזושהי תוצאה, וה-seek to tail אומר לנו שזה 0.726,
שזה אומר מה, דוחים או לא? אני צריכה להגיד פה השערה? לא. אוקיי. Okay. זאת אומרת שאפילו אם אני לא אומרת השערה, אפילו אם אני לא אומרת השערה, ואפילו אם אני לא אומרת אלפא, זה ברור שב-0.7 אנחנו לא דוחים. זה סיג מאוד מאוד גבוה, ולכן גם בהשערה דו-כיוונית, גם בהשערה חד-כיוונית, עם אלפא סטנדרטית של 0.05, אנחנו בוודאי לא דוחים. ואנחנו נגיד בעצם, במקרה הזה, בהשערה דו-כיוונית נגיד שהרי ארגון לא עזר, ובהשערה חד-כיוונית נגיד שה-before הוא לא יותר קטן מה-after, נכון? לפני הרי ארגון, מספר הקליינטים שפקיד מקבל לפני הוא לא פחות מאשר אחרי, מספר הפקידים שהוא מקבל אחרי. עד כאן אנחנו בסדר? אוקיי. Okay. זה היה באופן כללי. עכשיו מה שאני רוצה לעשות... לא, השערה חד-כיוונית היא לא אומרת אין הבדל, השערה חד-כיוונית אומרת כיוון. מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה לעשות השוואה בין שני הפלטים שהסתכלנו עליהם. כי ראינו שהתוצאות הממוצעים, סטיות התקן, כל הדיסקריפטיב היה זהה בשני המבחנים. אני רוצה לעשות השוואה בין המזווג לבין הבלתי תלוי. ובואו אני רוצה שאנחנו נסתכל על מספר דברים. קודם כל בואו נסתכל על המין דיפרנס. נתחיל עם הבלתי תלויים, נרשום כאן בצד את התוצאות של הבלתי תלויים, ואחר כך נחזור חזרה אל המבחן המזווג ונראה את ההבדלים בין התוצאות. המין דיפרנס כאן, כשאנחנו מדברים על הבלתי תלויים, הוא מינוס 0.22. אני מבקשת לא לעזור לי. זה במסגרת ההפרעות. אני יודעת לדבר. בסדר? מגיל שנתיים אני יודעת לדבר. לא צריך לעזור לי. תשע, ארבע, שלוש. זה בעצם ה-X בר מינוס Y בר. זה מה שיצא. עכשיו בואו נסתכל על הסטנדרט אירו, על טעות התקן, העומדן לטעות התקן של הפרשי הממוצעים. והעומדן לטעות התקן, שנרשום אותו בעצם, זה S כובע בריבוע, לא בלי ריבוע, S כובע P, שורש, 1 לחלק ל-NX פלוס 1 לחלק ל-NY, שזה העומדן, יצא 0.65327. ערך ה-T בדרגות חופש 78, כי זה 40 ועוד 40 מינוס 2, 78, יצא מינוס 0.3, מינוס 0.351, וה-seek to tail יצא 0.726. אוקיי, אלה התוצאות העיקריות של מה שראינו לגבי הבלתי תלויים. עד כאן אנחנו בסדר? סבבה. עכשיו אני רוצה שנעלה חזרה אל הפלט הקודם שראינו לגבי המזווגים. ובואו נרשום בצד את התוצאות של המזווגים. המין דיפרנס, אתם רואים כאן, המין, שזה בעצם ה-D בר, יצא מינוס 0.22943. טעות התקן היא 0.1215. ערך ה-T בדרגות חופש 39 יצא 0.066, ערך ה-T יצא מינוס 1888, והערך השיג יצא 0.066. אוקיי, אלה התוצאות. עכשיו בואו נעשה השוואה בין שני המבחנים. אנחנו אמרנו שנקודת המוצא, אני מזכירה לכם למה ההשוואה היא במקום. ההשוואה היא במקום משום שאמרנו שהדיסקריפטיב זה, בשני המבחנים הדיסקריפטיב זה, פעם אחת ביצעתי מבחן מזווג על אותם נתונים, ופעם אחת ביצעתי מבחן בלתי תלוי על אותם נתונים. ועכשיו בואו נסתכל. הפער בין הממוצעים, נכון? הפרש הממוצעים, זה אלה ממוצע הפרשים. אתם יכולים לראות שזה בדיוק אותה תוצאה.
בדיוק אותה תוצאה, כי אמרנו ש-X בר מינוס Y בר שווה ל-D בר. ולכן זה בדיוק אותו דבר. עכשיו, מה שקורה זה לגבי האומדן לטעות התקן. בעוד שכאן אנחנו רואים שהתוצאה יצאה 0.65, כאן יצאה התוצאה 0.12. עכשיו אני מפנה אליכם שאלה, ואני מבקשת שתענו בהצבעה. למה יש הבדל בין שתי טעויות התקן? כן. כי פה יש את החלק המשותף שהחסרנו אותו. אכן. זאת בדיוק התשובה. מה שקורה זה שכשיש לי מדגם מזווג, אנחנו מורידים את החלק המשותף, וראינו שיש מיתם מאוד גבוה. מיתם היה 0.9. אתם רואים, יש מיתם מאוד גבוה, ולכן החלק המשותף היה מאוד גדול. ולכן מה שקרה זה שהאומדן לטעות התקן ירד בצורה משמעותית. מ-0.65 במצב של מיתם 0, נכון? כי אמרנו בלתי תלויים זה מיתם 0? בין בלתי תלויים שמיתם 0 לבין מצב של מיתם מאוד גבוה בין לפני לאחרי, או נכון, זה היה לפני ואחרי הרי ארגון, מספר הקליינטים, אנחנו רואים שטעות התקן מאוד קטנה. הדבר הזה, מה שהוא עשה, זה הוביל לזה שערך ה-T הפך להיות כאן מאוד קטן וכאן מאוד גדול. כי בסופו של דבר, ערך ה-T, איך הוא מחושב? ערך ה-T מחושב, אמרנו, ההפרש לחלק לסטנדרט אירו. ההפרש לחלק לסטנדרט אירו. עכשיו, מה שקורה זה שמאחר והסטנדרט אירו כאן מאוד קטן, ערך ה-T יצא כאן מאוד גבוה. בעוד שכאן, בגלל שהסטנדרט אירו הוא יותר גבוה, יצא ערך ה-T מאוד נמוך. מה שזה גרם, זה גרם לזה שפה, ב-0.066, אנחנו ראינו שבהשערה חד כיוונית אנחנו דוחים את H0, נכון? בעוד שכאן אנחנו רואים שאין מצב שאנחנו נדחה את H0, זה 0.7, זה 72%, אין מצב בכלל שאנחנו נדחה את H0, זה רחוק מאוד מתחייה. בעוד ש-0.06 הוא מאוד קרוב ל-0.05, וראינו שאפילו בהשערה חד כיוונית אנחנו מצליחים לדחות, בהשערה בבלתי תלויים אין מצב, לא חד כיווני, לא דו כיווני, לא כל אלפא סבירה שאנחנו ניקח, אין, זה רחוק כל כך ממצב של דחייה, זה פשוט בלתי אפשרי. עכשיו, אנחנו דיברנו על העניין של מה המוטיבציה של חוקר לעבוד עם מבחן מזווג, ואמרנו שהמוטיבציה שלו לעבוד עם המזווג זה בגלל שזה מקל עליו את הסיכוי לדחות את H0, נכון? בגלל שהשונות נעשית יותר קטנה. או האומדן לטעות התקן עשה יותר קטן בסופו של דבר, מה שקורה זה שאנחנו מקבלים ערך T יותר גבוה, והסיכוי שלו לדחות הרבה יותר טוב מאשר עם אותם נתונים במצב של בלתי תלוי. עכשיו, הדבר הוא במיוחד קריטי, תראו, כאן המדגם הוא לא קטן, 78, 40 ו-40 לעומת 39, המדגם כאן הוא לא קטן, אבל במדגמים קטנים זה עוד יותר קריטי, כי במדגמים קטנים בבלתי תלויים קשה מאוד לדחות. ובמזווג יש לו לפחות איזשהו סיכוי לדחות. במדגמים קטנים תמיד קשה לדחות, אבל במזווג לפחות יש לו איזשהו סיכוי. אז במיוחד עוד קריטי במדגמים קטנים, אתם רואים שגם במדגם גדול, זה גם כן מאוד מאוד בולט את ההבדל בין הבלתי תלויים לבין המזווגים. כן. טעות התקן כאן, הרי אנחנו דיברנו על זה שכשאנחנו מחשבים את הטעות תקן, מה שאנחנו עושים, השונות של הראשון פלוס השני, פלוס השונות של השני מינוס פעמיים סטיית התקן של הראשון כפול השני כפול המתאם. עכשיו, מאחר ופה יש מתאם, נקודה 9, המתאם די גבוה, מה שקורה זה שהחלק המשותף שיורד הוא חלק מאוד גדול. ואז אני נשארת עם טעות תקן, כשאני אחר כך מחשבת את טעות התקן, אני מקבלת טעות תקן מאוד קטנה. בעוד שבבלתי תלויים, שאת עושה מינוס פעמיים וכן הלאה, מאחר והמתאם שווה לאפס, כל המינוס הזה מתבטל, ואת נשארת עם השונות של הראשון פלוס השונות של השני, ואז יש לך משהו שהוא הרבה יותר גדול. שוב, זה נכון רק כאשר ה-R של פירסון הוא חיובי. אני חושבת שיש פה דוגמה גם עם שלילי, עוד מעט נראה. כן. החלק המשותף, בואו נסתכל. אנחנו דיברנו, בואו תסתכלו שוב. אמרנו שונות ההפרשים, כשדיברנו על שונות ההפרשים, כשדיברנו על הבלתי תלויים, דיברנו על השונות של ההפרשים,
אמרנו סיגמה בריבוע של x בר מינוס y בר שווה, סליחה, פה שכחתי זה, שונות של ההפרשים שווה לשונות של הראשון פלוס השונות של השני מינוס פעמיים רו סיגמה x בר סיגמה y בר. אמרנו במדגמים בלתי תלויים, נכון, הראינו את זה, איך הגענו לזה. ובמדגמים בלתי תלויים אמרנו זה שווה לאפס, הרו שווה לאפס, המתאם באוכלוסייה שווה לאפס. אז מה שקורה זה שהחלק הזה מתבטל, ואז מה שעשינו, עשינו שונות של הראשון פלוס השונות של השני. עכשיו, במדגמים מזווגים, מה שקורה זה שיש רו, הנה, יש R. הייתי יכולה אותו דבר לעשות במונחים של מדגם. S קובע בריבוע של X בר פלוס S קובע בריבוע של Y בר, נכון? אותו דבר. ובמקום רו הייתי רושמת R. עכשיו, יש פה R, זאת אומרת שיש משמעות לדבר הזה. זה החלק המשותף. בסדר? זה החלק המשותף. אני מורידה את החלק המשותף, ואז מה שאני מקבלת כאן, בסופו של דבר, זה יותר קטן ממה שקיבלתי במצב של בלתי תלוי. כן. נכון. בחד כיווני אמרנו שמספר הלקוחות לפני היה יותר קטן מאשר מספר הלקוחות אחרי. דחינו את H0, זה לקוחות פה, זה לא הפסיכומטרי, זה הדוגמה של הלקוחות. אמרנו מספר הלקוחות לפני יותר נמוך ממספר הלקוחות אחרי. תראו שמבחינה סטטיסטית, האמת, זה במאמר מוסגר. תראו, מבחינה סטטיסטית יצא שהלפני הוא פחות מאשר האחרי. אבל בעצם מבחינת תוכן, סליחה, אם אני מסתכלת על התוכן, מבחינת התוכן של המשתנים, אם הם קיבלו בממוצע לפני זה 15.25 וקיבלו בממוצע אחרי זה 15.48, מבחינת תוכן זה חסר משמעות ההפרש הזה, נכון? תשימו לב, מבחינה סטטיסטית יש הבדל, יצא סיג ולפי הסיג הולכים, והסיג אומר יש הפרש, אז יש הפרש, גמרנו, נכון? זה מבחינת הסיג, מבחינה סטטיסטית. יש הבדל. אבל מבחינת תוכן, אם מסתכלת על התוכן, אם מישהו מקבל 15.2 או 15.4, זה לא באמת הבדל. בסדר? הרבה פעמים אתם יכולים לראות שלא ממש ערים לזה, כאילו מסתכלים רק על המובהקות הסטטיסטית, וזה יצא מובהק, אז סבבה, מאוד מרוצים. אנשים מאוד מרוצים מעצמם שיצא להם מובהק מבחינה סטטיסטית, אבל אני חושבת שחוקר טוב, הוא לא מסתכל רק על המובהקות הסטטיסטית, הוא מסתכל גם מה המשמעות של זה מבחינת התוכן. האם באמת יש הבדל מבחינת התוכן? ודעתי שבמקרה הזה לא. אבל זה מאמר מוסגר שהוא לא קשור כרגע למה שאנחנו בודקים. אני חושבת שיש מקום להסתכל גם על זה, ולא רק על המובהקות הסטטיסטית. אבל מבחינת מה שיצא, יצא שמספר הלקוחות שיש לפני הוא פחות מאשר מספר הלקוחות אחרי. בטי-טסט, לעומת זאת, בפער בין התוחלות ב-T, אנחנו רואים שאין הבדל. אין הבדל וגם לא פחות. לא פחות ולא יותר. כאילו אין כלום, אין כלום. אוקיי, האם ההשוואה בין שני הדברים האלה ברור? כן. במזווגים דחינו בחד כיווני. נו, תחלקי ב-2, זה 0.033 לעומת 0.25. לחלק ל-2. ב-0.5, סליחה, נכון. 0.5 בחד כיווני. בדו כיווני לא דחינו, ובחד כיווני ה-0.5 גדול מ-0.33, ולכן כן דחינו. ממשיכים? אוקיי. עכשיו, בואו נראה מה הדוגמה הבאה. אוקיי. מה שיש לנו כאן, בדוגמה מספר 3, הפעם בדקו את הזמן, זמן ההמתנה לפקיד, וגם כאן אותו סיפור, אתם רואים, גם רשום פר וגם מתוך הסיפור עשו ארגון מחדש, מדדו את זמן ההמתנה עבור אותו פקיד לפני ואחרי. בסדר? כמה זמן לוקח להמתין לפקיד? ואנחנו שוב מקבלים טיים 1, טיים 2, יש לי לפני, המתינו לפקיד 7.8, אני מניחה דקות אולי, ואחרי זה 7.2, יש לי 40 פקידים, והקורליישן יצא 0. זאת הנקודה החשובה. הקורליישן יצא 0, אבל תשימו לב, אנחנו נמצאים בפרד. אנחנו נמצאים במזווג. אנחנו נמצאים במבחן מזווג, ובאופן מקרי יצא שהמתאם בין ה-time 1 ל-time 2 יצא 0. אוקיי, בואו נראה את התוצאות, אחר כך נעשה בדיוק רישום כמו שעשינו קודם. כן. אם המתאם יצא 0, זה כמו שהם בלתי תלויים? לא. אז
אני עשיתי מזווג, זה אותו פקיד, אני לא יכולה להגיד שהפקידים לא תלויים. זה אותו בן אדם. זה במקרה יצא לי אפס, ותכף נראה מה המשמעות של זה, שזה יצא אפס. אבל תבינו שאני לא יכולה באמצע הדרך להחליף מבחן. אם אני לקחתי אותו פקיד לפני אחרי, אז זה אותו פקיד, אני לא יכולה להגיד שעכשיו הם בלתי תלויים. הפקיד תלוי בעצמו, מה לעשות? כאילו, אין אפשרות. כן. לא קיצוניות, תכף נראה מה הם התוצאות. עוד רגע. נכון, תכף נראה מה יקרה, לא צריך למהר, כן. למה אנחנו צריכים הנחות והשערות ולפי הסדר? אין צורך בזה עכשיו. בואו נסתכל, מה שחשוב זה להסתכל על התוצאות העיקריות, ומה שיש לנו כאן, שוב, יש לי את המין, שזה ה-7.8 מינוס ה-7.2, הסטנדרט דיוויישן, הסטנדרט ארור, יש לי את ה-T 1.488, דרגות חופש 39, וה-Seek to Tail יצא 0.145, שזה אומר בהשערה דו-כיוונית דוחים? לא. לא, ובאחד כיוונית? לא. גם לא. נכון? זאת אומרת, אנחנו לא דוחים, לא משנה מה, כי ה-Seek הוא מאוד גבוה, 0.145, אנחנו לא דוחים לא בדו-כיווני, לא בחד כיווני, אין פה דחייה. אוקיי, בואו נלך לדוגמה הבאה, תכף נעשה רישום של שניהם. מה שעשו זה שוב לקחו פקידים, 40 פקידים, ובדקו את זמן ההמתנה לפקיד ל-40 פקידים לפני רה-ארגון, לקחו פקידים אחרים באופן בלתי תלוי, ובדקו את זמן ההמתנה לפקידים האחרים אחרי רה-ארגון, בסדר, שני מדגמים בלתי תלויים. במקרה יצאו בדיוק אותן תוצאות, אתם רואים שהדיסקריפטיב הוא זה, וגם כאן יש לי את המבחן, אני לא יודעת אם יש פה נורמליות, לא. אין פה נורמליות, אבל מה שיש לנו, יש לנו את המבחן לשוויון שונויות. השיג יצא 0.69, אמרתי לא לעזור לי. 0.693, שזה אומר שדוחים או לא? לא דוחים, המשמעות של זה היא שהשונויות שוות. אם השונויות שוות, אנחנו מסתכלים על הפלט העליון, ושוב יש לי מין דיפרנס וכן הלאה, ואנחנו מגיעים ל-T ול-Seek to Tail, וה-Seek to Tail יוצא 0.141, שהמשמעות של זה היא בדו-כיווני, דוחים או לא? לא ולא. וחד כיווני? גם לא. זאת אומרת, אני לא דוחה בשום מקרה, ובואו עכשיו נרשום, כמו שרשמנו קודם, בואו נרשום את כל התוצאות. עוד רגע. בואו נסתכל על הנתונים. קודם כל, אני מסתכלת על המין דיפרנס, שזה x בר מינוס y בר, וזה יצא 0.5723. טעות התקן יצא 0.3845. T בדרגות חופש 78 יצא 1.488 והשיג יצא 0.141. דרך אגב, בלי לעלות למעלה, אם אנחנו יודעים מה יהיו התוצאות במזווג? בלי להסתכל למעלה על הפלט שהיה למעלה, אם אנחנו יודעים מה יהיו התוצאות של המזווג? איך? אני, אז זה לא ניתן לדעת. אם את אומרת לי תהיה אפילו יותר גדולה, זה לא ניתן לדעת. בואו תחשבו עוד פעם. הרי הרגע רשמנו. מה זה יהיה? זה יהיה זהה. תודה רבה. זה יהיה זהה. למה זה יהיה זהה? משום שאנחנו אומרים, הרי כל הרעיון שאנחנו מורידים חלק משותף. עכשיו, אם אין חלק משותף, המתאם יצא, הקורליישן יצא אפס, אין חלק משותף, התוצאות צריכות לצאת זהות? טעות התקן צריכה להיות בדיוק אותה טעות תקן. אוקיי, בואו נעלה למעלה ונראה שזה אכן נכון. אוקיי, קודם כל, ה-D בר הוא כמובן אותו דבר, 0.5723. טעות התקן, 0.3845. ה-T יצא 1.488, אבל השיג יצא
0.145. אוקיי. בואו נסתכל על הנתונים האלה. קודם כל הנתונים יצאו אותו דבר, להוציא את הסיג, חוץ מהסיג שיצא שונה, כל הנתונים יצאו אותו דבר. אנחנו רואים כמובן שההפרש ממוצעים זה אלה ממוצע ההפרשים, נכון? זה ראינו כבר קודם. אבל מאחר ואין לנו חלק משותף כי הקורליישן שווה לאפס, אנחנו רואים שגם העומדנים לטעות התקן הם זהים. חייבים להיות זהים, אין חלק משותף, זה צריך להיות בדיוק אותו דבר. ומאחר וה-T זה ה... נניח כאן D בר לחלק לסטנדרט אירור, וגם כאן זה ה-X בר מינוס Y בר לחלק לסטנדרט אירור, מאחר והם זהים, אז כמובן שגם ה-T צריך להיות זה. ואכן יצא זה בשניהם. אבל מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים שהסיג יצא שונה. הסיג במזווגים יצא 0.145, ועוד שבבלתי תלויים יצא 0.141. אכן. הסיבה להבדל בתוצאת הסיג, למרות שה-T הוא אותו T, הסיבה להבדל הוא דרגות החופש. שמה שקורה זה שבמזווג דרגות החופש שלנו היו 39, כי זה 40 פחות 1. בבלתי תלויים דרגות החופש שלנו הם 78, כי זה 40 ועוד 40 מינוס 2, לכן זה 78. שמה שקורה זה שאנחנו יודעים לגבי התפלגות T, שככל שדרגות החופש היא יותר גבוהות, ההתפלגות נעשית יותר צרה ויותר גבוהה. אתם זוכרים שבלמעלה מ-120 היא בעצם מתלכדת עם ה-Z. זאת אומרת, ככל שאני עולה עם דרגות החופש, ההתפלגות שלי נעשית יותר גבוהה ויותר צרה. מה שקורה זה מאחר וההתפלגות, בואו אולי נסרטט את זה, מאחר וההתפלגות היא יותר צרה, הערך 1.488, ערך ה-T, הופך להיות יותר קיצוני בהתפלגות. בואו תסתכלו רגע, אני מוחקת את זה, תזכרו רק את הסיג, שהיה לנו הבדל בסיג. אני רוצה לסרטט, אם אני מסרטטת את שתי ההתפלגויות אחת על השנייה, בואו נראה מה קורה. אני מציירת משהו דרמטי, זה לא כל כך דרמטי, ההפרש הוא לא כל כך גדול. אני מציירת משהו דרמטי רק כדי להמחיש את הרעיון. אם יש לי התפלגות רחבה והתפלגות צרה, ונניח יש לי פה איזשהו ערך, לא משנה איזה ערך, בסדר? מה שקורה זה שבהתפלגות הצרה, אתם רואים ההסתברות מעל הערך היא יותר קטנה מאשר ההסתברות בהתפלגות הרחבה? אוקיי. עכשיו, מאחר וכאן יש לי מצב שיש לי דרגות חופש 39 לעומת דרגות חופש 78, בדרגות חופש 78 ההתפלגות היא יותר צרה, ולכן ההסתברות מעל, זה כאן במקזה טוטל, אז זה גם מתחת למינוס, נכון? אבל ההסתברות מעל 1.488 פלוס מתחת למינוס 1.488 היא יותר קטנה מאשר ההסתברות של אותם ערכים בהתפלגות היותר רחבה בדרגות חופש 39. האם כולם הבינו את הנקודה הזאת? נקודה חשובה. לא. אני אסביר שוב. בואו נסרטט את זה, הכי פשוט. בואו נסרטט את זה. אני אומרת ככה. יש לי התפלגות אחת, שוב, אני מציירת את זה דרמטית, בחיים זה לא כל כך דרמטי, בסדר? כי אתם רואים גם שההבדל בסיג הוא לא עד כדי כך גדול. אוקיי, יש לי את הערך 1.488. יש לי בערך, כמה זה? נניח שזה כאן. 1.488, ופה יש לי אותו דבר מינוס 1.488. בסדר? אני מסרטטת את זה על שתי התפלגויות. זה ההתפלגות, נניח, של דרגות חופש 39, וזה של הדרגות חופש 78. עד כאן בסדר? שוב, ההבדל בין ההתפלגויות הוא לא כל כך דרמטי, אבל רק כדי להראות את זה, אני מציירת את זה דרמטי, כדי שנראה את ההבדל. עכשיו, אני לוקחת את הסיג טו טייל ואני מחלקת אותו בשתיים. אז יש לי בהתפלגות הרחבה 0.145 לחלק לשתיים, שזה יצא 0.0725, נכון?
בכל צד. זאת אומרת, כאן יהיה לי 0.0725, וגם בצד הזה יש לי 0.0725. בהתפלגות הצרה זה יצא 0.141. זאת אומרת שזה 0.0705. נכון? זאת אומרת שכאן יש לי 0.0705, וכאן 0.0705. בסדר? אוקיי. מבינים את הסרטוט? זה ההסתברות. זה ההסתברות של זה. אוקיי. עכשיו, מה אנחנו רואים כאן? מה שאנחנו רואים זה מה שאמרתי קודם. מה אמרתי? אמרתי בהתפלגות, מאחר וההתפלגות היא יותר צרה, אותו ערך, 1.488, הופך להיות יותר קיצוני. מה זאת אומרת יותר קיצוני? זה אומר שההסתברות מעליו, או בצד השני, במינוס, ההסתברות תהיה, זאת אומרת של התוצאה במינוס, ההסתברות היא לא במינוס. ההסתברות מתחת תהיה יותר קטנה מאשר בהתפלגות הרחבה. וזה בדיוק מה שקרה כאן. ההתפלגות של ה-39 היא ההתפלגות היותר רחבה, ולכן אנחנו רואים שבכל זנב יש לי 0.0725, בעוד שבהתפלגות היותר צרה, עבור אותו ערך 1.488, אתם רואים שהחצי סיג הוא 0.0705. יש? אז בעצם מה שקרה כאן, בואו נזכר בעצם איפה היינו, מה שעשינו זה בעצם ראינו מצב של מתאם 0 במזווג, לעומת בלתי תלויים שבאופן טבעי יש שם מתאם 0, נכון? כי זאת ההגדרה. ואז בעצם ראינו שאנחנו מקבלים את אותן תוצאות, נכון? כמובן שהמין דיפרנס אותו מין דיפרנס, ערך האומדן לטעות התקן יהיה אותו ערך, מקבל אותו ערך, וערך התיק כתוצאה מזה מקבל את אותו ערך, אבל מה שאנחנו רואים שיש הבדל בסיג. ההבדל נובע מדרגות החופש. עכשיו, בואו תראו מה המשמעות של זה מבחינת דחייה ואי דחייה. בעצם במקרה הזה זה לא כל כך חשוב, משום שבשני המקרים לא דחינו, לא במזווג ולא בבלתי תלויים. אבל בעצם אם אני עושה את ההשוואה הזאת בין הבלתי תלויים לבין המזווג, איפה היה יותר קל לדחות? בבלתי תלויים יהיה יותר קל, משום שהסיג שלו יותר נמוך, לא? ככל שהסיג יותר נמוך, סיכויים שלי לדחות יותר טובים. ככל שהסיג יותר קטן, סיכויים שלי לדחות יותר טובים, לא? זאת אומרת, התוצאה יוצאת יותר מובהקת. עכשיו, בואו נראה בעצם מה קרה כאן. החוקר מצידו רצה לעשות מבחן מזווג כדי שיקל עליו לדחות, נכון? ומה שקרה זה שבעצם קרה לו מצב שהוא לא בדיוק מה שהוא רצה, נכון? בעצם יותר קשה לו לדחות עכשיו. יצא לו מצב הפוך, יותר קשה לו לדחות מאשר אם הוא היה לוקח בלתי תלויים. שוב, במקרה הספציפי הזה בשניהם אנחנו לא דוחים, אבל אם אני מדברת על הרעיון, דווקא בבלתי תלויים היה לו יותר קל לדחות, כי בבלתי תלויים יש לו דרגות חופש יותר גבוהות, ולכן הסיכוי שלו לדחות נעשה יותר טוב. האם עד כאן זה ברור? סבבה. עכשיו בואו נלך, אין כאן דוגמה נוספת, אבל בואו נבין את הדוגמה הרביעית. והדוגמה הרביעית היא, כן. נכון. אם מדובר על אותם גדלים של מדגם, כמובן, הכל צריך להיות זה. בסדר, את לקחת במצב שבו יש לך דרגות חופש בתי יותר גבוהות מאשר ב... כי אם את לוקחת מדגמים שונים, אז אני לא יודעת מה יקרה. אוקיי, עכשיו בואו נלך אל הדוגמה שלא מופיעה כאן בפלט, אבל אנחנו יכולים להבין אותה. נניח שאנחנו עושים השוואה בין מצב של מזווג שבו יצא מתאם שלילי, שהקורליישן יצא שלילי, לבין נניח אותם נתונים במצב של T. איפה יהיה יותר קשה לדחות? במזווג עם המתאם השלילי או עם ה-T עם המתאם 0? כן. במזווג, כי הטעות תקן שעכשיו תהיה יותר גדולה, כי זה מינוס. אכן, במזווג יהיה יותר קשה, כי משום מה שקורה במצב של מתאם 0, אם יש, תראו, סטיות תקן לא יכולות להיות שליליות. כן, אני אחזור על השאלה. אני חוזרת שוב על השאלה. שאלתי, לא, לפני ששאלתי, אמרתי שנניח שיש לי מצב שבו
בואו נחזור אל השאלה. אמרתי, נניח שיש לנו מצב שבו במזווג קיבלנו מטעם שלילי. ה-R שלי יצא במינוס. ואני משווה את זה לעומת למצב של בלתי תלויים, שבאופן טבעי יש שם אפס, נכון? ששם המטעם הוא אפס. שוב, על אותם נתונים זה כמו שעשינו כאן, שיש אותו דיסקריפטיב וכל התוצאות יצאו אותו דבר, בסדר? ועכשיו השאלה, ושאלתי, איפה יהיה לנו, בתנאים האלה, איפה יהיה לנו יותר קשה לדחות? במזווג או בבלתי תלוי? והתשובה לשאלה הזאת היא שבמזווג יהיה לנו יותר קשה לדחות מאשר בבלתי תלויים. שוב, אם אני חוזרת לעניין של טעות התקן, מאחר וסטיות התקן לא יכולות להיות שליליות, אם ה-R יוצא שלילי, זה אומר שהמינוס הזה הפך להיות פלוס. ואז אם זה פלוס, אז בעצם מה שיוצא זה שהשונות של ההפרשים יוצא את השונות של הראשון פלוס השני, פלוס משהו. זאת אומרת שבמקרה הזה העומדן לטעות התקן יהיה יותר גדול ממה שבמצב של בלתי תלוי, כי במצב של בלתי תלוי זה יהיה רק זה פלוס זה בלי ההחסרה. ואז ערך ה-T יהיה יותר נמוך, נכון? כי אם יש לי טעות תקן יותר גדולה, ערך ה-T יהיה יותר נמוך, והסיכוי שלי לדחות יהיה פחות טוב. זאת אומרת שכאן זה מצב שהחוקר נמצא במצב, אולי אפשר להגיד, מביך במידה מסוימת, זה שכל הרעיון של המזווג זה אמרנו שיהיה לו טעות תקן יותר קטנה, והנה במקרה נניח יצא לו שהמטעם יצא שלילי, בעצם הסיכויים שלו לדחות נעשו פחות טובים ולא יותר טובים, פחות טובים מאשר במצב בלתי תלוי. כן. יש איזה מספר שאפשר לנקום בו או שזה אפס ומטה? זה, ברגע שזה שלילי זה גמרנו, זה לא משנה. לא, שאלה אם זה אפס ומטה או שנגיד זה, כי ראינו שגם ב... נכון, נכון. גם מעל אפס יש איזשהו מספר? לא. ברגע שזה מעל אפס, אז עדיף, תמיד יהיה עדיף המזווג. שוב, כשאני אומרת מעל אפס, אנחנו מדברים על חיובי, כי אתה יודע מה זה, כן. אתה מתקיים מזווגים רק כשזה מעל אפס, אבל אני חושב שגם התוצאות של D בר ו-X גג ו-Y גג... זה תמיד יהיה אותו דבר. ברור, אנחנו, אחרת זה לא בר השוואה. אם זה מדגמים מקריים וכל פעם יצאו לי תוצאות אחרות, אז זה לא בר השוואה בכלל, אני לא יכולה להשוות בין תוצאות שהן תוצאות שונות. אני מדברת על מצב שבו יש לי דיסקריפטיב שווה. זאת אומרת שהממוצעים, סטיות התקן וכן הלאה, הבסיסיים של ההתחלה, אלה, בהתחלה, הם זהים בשני המבחנים, כי אחרת זה לא בר השוואה, אם פה יוצא לי ממוצעים כאלה ושם ממוצעים, זה לא רלוונטי. כן. לפעמים אפשר לדעת מראש שזה עלול לקרות, מתוך התוכן של המשתנים יש אפשר לדעת את זה, ולפעמים לא. לפעמים זה בא בהפתעה, מה שנקרא, ואז ההפתעה לא כל כך נעימה לחוקר, לראות שיצא לו מטעם שלילי. לפעמים מתוך התוכן את יכולה להגיד, תראי, אם אנחנו מדברים, כמו שדיברנו כאן, נניח ציונים של פסיכומטרי, אז יש לך איזו ציפייה שיהיה מטעם חיובי. נכון? כי בעצם מה מטעם חיובי אומר? מטעם חיובי אומר שמי שבאופן יחסי היה לו נמוך לפני הקורס, יהיה לו באופן יחסי, אמנם יכול להיות יותר גבוה, אבל באופן יחסי לקבוצה יהיה לו גם נמוך עכשיו, ומי שהיה לו יחסית גבוה לפני הקורס, יהיה לו גם עכשיו יחסית גבוה. שוב, זה לא באותו גובה, זה יכול להיות בגבהים שונים, אבל כי הממוצעים אמרנו לא חייבים להיות שווים, אבל את מצפה שזאת ההתנהגות שתהיה. את לא תצפי, למשל, במצב הזה, שמי שהיה לו פסיכומטרי נמוך, עכשיו יהיה לו פסיכומטרי מאוד גבוה ביחס לקבוצה, אני מדברת. ולעומת זאת, מישהו שהיה לו מאוד גבוה, עכשיו יקבל מאוד נמוך. כדי שהקשר יהיה שלילי, זה מה שצריך להתרחש. אז מתוך התוכן את יכולה לשער מה יהיה הכיוון, אבל אולי פתאום יצא משהו כזה. מוזר, אבל יכול לצאת, תיאורטי. שאנשים שהיה להם גבוה עכשיו קיבלו נמוך, ואנשים שהיה להם נמוך קיבלו גבוה, ואז זה הפך להיות קשר שלילי. ואז זה לא, כאילו מבחינת החוקר זה פחות טוב, כי הסיכויים שלו לדחות הם פחות טובים. כן, עוד מישהו רוצה לשאול. יש עוד שאלות? כן.
אני אומרת שאם יש מיטעם שלילי או יש מיטעם אפס, עדיף לנו הבלתי תלויים, כן. שוב, אם מדובר על אותם נתונים, כן, אנחנו יוצאים מנקודת כן, כי אחרת זה... אוקיי. סוג השאלות שאפשר לשאול בסגנון הזה, וגם נשאלים בסגנון הזה, זה יכולים לתת לכם תוצאות של בלתי תלויים ומזווגים, כשמוחקים את הקורליישן, בסדר? הנתון של הקורליישן מחוק, ואז יכולים לשאול אתכם איזה מתאם היה. איזה מתאם היה במזווג. כי בבלתי תלוי אנחנו יודעים מה יש, נכון? מזווג תמיד אפס. ואני יכולים לשאול אתכם, בבלתי תלויים תמיד אפס, שיכולים לשאול אתכם לגבי המזווג. עכשיו, מה שאתם צריכים לעשות במקרה כזה, זה באמת לעשות השוואה בין האומדנים לטעויות התקן. נכון? מתוך זה אתם יכולים ללמוד. אם אתם רואים, לא יבקשו מכם את ערך הקורליישן, אבל יבקשו לדעת האם הוא היה חיובי שלילי או אפס. בסדר? ואנחנו יכולים לדעת את זה מתוך ההשוואה של האומדנים לטעויות התקן. אם זה זהה, אז המיטעם היה אפס. אם האומדן לטעות התקן במזווג יותר גדולה מאשר בבלתי תלויים, זה אומר שהמיטעם היה שלילי. ואם האומדן לטעות התקן במזווג היא יותר קטנה מאשר בבלתי תלויים, אנחנו יודעים שהמיטעם היה חיובי. בסדר? אז יכולות להיות שאלות מהסוג הזה, שבו בעצם נותנים את שני הסטים של הפלטים, שואלים אתכם מה אתם מעריכים היה המיטעם. שוב, לא ערכו, אלא רק אם הוא היה חיובי שלילי או אפס, מתוך ההשוואה הזאת אתם יכולים לדעת מה זה היה. כן. דרגות החופש ראינו שהן לא זהות. אבל אם את לוקחת את אותם נתונים, כמו שעשינו כאן, אז זה שבבלתי תלויים עוד יש לך דרגות חופש יותר גבוהות, זה עוד יותר עוזר לך. נכון? כי זה הולך בדיוק באותו כיוון. כי גם דרגות חופש יותר גבוהות יותר קל לך לדחות, וגם בגלל טעות התקן יותר קל לך לדחות, אז זה בדיוק, זה תומך בזה שעדיף לך לקחת בלתי תלויים ולא מזווג. כי במקרה של המזווג זה גם דרגות חופש יותר נמוכות וגם טעות תקן יותר גדולה. ששניהם פוגעים בסיכויים. פה שני המקרים תומכים. כן. במזווגים, עוד פעם, במתאם שלילי, הטעות תקן של המזווגים יותר גדולה. זה מה שיותר קל לדחות במזווגים, לא? לא, יותר קשה. אם טעות התקן היא יותר גדולה, ערך ה-T יהיה יותר קטן ויותר קשה לדחות. יותר קשה לדחות. אוקיי, האם הרעיון ברור עד כאן? אוקיי, אז בואו נעבור אל הפלט האחרון שלנו, שזה הפלט של חי בריבוע. אוקיי. סדרת הפלטים האחרונה היא הפלטים שמתייחסים למבחן להתלות, שזה בעצם הכי בריבוע. ובואו נראה את נתחיל עם הדוגמה הראשונה, שהיא דוגמה פשוטה. מה שיש כאן, יש כאן השאלה שנשאלה זה מידת העניין בחיים, ויש לי גברים ונשים, אתם רואים יש פה ג'נדר, מייל ופימייל, ומידת העניין בחיים אז יש כאלה שמתלהבים, רוטין, שגרתי ודל שזה משעמם. ועכשיו עשו השוואה בין גברים לנשים, ובואו נראה מה יש כאן. קודם כל הקאונט, מה שרשום קאונט, זה המספר. מספר, בסדר? זה המספר האנשים. זה אומר שאם אני מסתכלת על האקסייטינג בגברים, אז 213 גברים דיווחו שהחיים שלהם מאוד מעניינים, לעומת 221 נשים שדיווחו שהחיים שלהם מאוד מעניינים. 200 גברים דיווחו שהחיים שלהם שגרתיים, לעומת 305 נשים, ו-12 דיווחו שהחיים משעממים, לעומת 29 נשים שדיווחו שהחיים שלהם משעממים. אוקיי, עכשיו בואו נראה מה עוד יש כאן. יש לי, מה שרשום אחרי הקאונט, יש את ה-expected count.
ה-expected count זה ה-expected כמו שאנחנו למדנו לחשב. בסדר? אז זה ה-expected שבכל תא ותא. ואחר כך אתם רואים, יש לנו אחוז within הרספונס של הג'נדר. זאת אומרת, זה אחוזים בתוך המגדר. מה שעשו כאן, להקשיב. להקשיב, אני אסביר. מה שעשו כאן, בעצם אנחנו יכולים לבדוק במדגם, האם יש השפעה של המגדר על מידת העניין בחיים. המשתנה הבלתי תלוי הוא מגדר, ולכן המאה אחוז צריך להיות מחושב על כל קטגוריה של המגדר. המאה אחוז של הגברים ומאה אחוז של הנשים. ומה שאנחנו רואים כאן, האחוז בתוך המגדר, זה בעצם האחוזים מתוך הגברים ואחוז מתוך הנשים. בעצם מה שעשו לגבי הגברים, עשו 213 מתוך 425, רואים למעלה? 213 מתוך 425 זה יצא 50.1 אחוז, 200 מתוך 425 וכן הלאה. ואצל אנשים אותו דבר, החישוב של האחוזים הוא לרוחב. כי אמרנו שאנחנו מחשבים אחוזים על המשתנה הבלתי תלוי, על כל קטגוריה של המשתנה הבלתי תלוי. ועכשיו, עוד רגע. ועכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבדוק את השאלה האם יש השפעה של המגדר על מידת העניין. וכדי לעשות את זה אנחנו משווים את האחוזים לאורך, נכון? את האקסייטינג והרוטין וכן הלאה. ואנחנו רואים 50.1 לעומת 39.8, זה פער של למעלה מ-10%, בין 55 ל-47, שוב יש פער, בין 5.2 ל-2.8 זה כמעט שזה פער זניח. ובעצם מה שאנחנו יכולים להגיד, שהאם הייתי שואלת את השאלה, האם יש השפעה של המגדר על מידת העניין? התשובה הייתה שהעיקר ההשפעה באה לידי ביטוי ב-exciting וברוטין, פחות באה לידי ביטוי בדל, בחיים הפחות מעניינים, נגיד ככה. אוקיי, עד כאן שאלות. כן. האחוזים של העובזר. תמיד האחוזים הם בעובזר, ברור. כמו שאנחנו עושים, אנחנו עושים את זה על העובזר. לא, האחוזים תמיד מחושבים, ככה חישבנו, האחוזים לא חישבנו על האובזר? כן, חושבים במדגם, אז אנחנו בודקים האם יש השפעה במדגם, לא? אז מה? על האקספקטד אנחנו לא חישבנו אחוזים. מה יהיו האחוזים באקספקטד? והפערים לא יהיו אפס? הרי ככה בנינו את זה. אין טעם לחשב אחוזים על האקספקטד. רק רגע. אין טעם לחשב אחוזים על expected, הפער יהיה אפס, ככה בנינו את זה, ככה זה נבנה. ולכן אין משמעות לזה. יש משמעות לבדוק האם יש פער, האם יש הבדלים במדגם. ולכן זה חייב להיות על אובזר. הכוונה שלי זה שבמקום שהם יעשו שתי טבלות כמו שאנחנו תמיד עשינו, הם עשו את זה בתור טבלה אחת. בסדר, עשו את זה טבלה אחת, אבל עדיין כל הנתונים, כן, הטבלה היא טבלה אחת, אבל חישוב האחוזים נעשה על האובזר. אוקיי, אחרי שאנחנו רואים את זה, אנחנו, יש לנו כאן חי בריבוע, חי סקוויר טסט. עכשיו, אנחנו יודעים שבחי בריבוע יש לנו אילוצים. והאילוצים אומרים שאסור שבלמעלה מ-20% יהיה אקספקטד קטן מ-5, ואסור שיהיה באפתא קטן מ-1. אוקיי, אז יש לנו אילוצים, ואנחנו צריכים בעצם לראות האם האקספקטד עומד באילוצים. עכשיו, המחשב עוזר לנו בקטע הזה. ובעצם מה שהוא נותן לנו כאן למטה, הוא אומר לנו מה קורה. ובמקרה הזה הוא אומר לנו 0 sales, שהם מהווים 0 אחוז, כי אני צריכה לדעת אם אני עומדת באחוזים, נכון? Have expected count less than 5. זאת אומרת, הוא אומר לי, תשמעי, ב-0 אחוז מהתאים היה expected קטן מ-5. זה אומר שאני עומדת באילוץ של זה אומר שאני עומדת באילוץ שאומר שאסור שבלמעלה מ-20% מהתאים. עכשיו, אני עומדת בתא של ה-5, נשאלת השאלה האם יכול להיות שיהיה עדיין יהיה תא שהוא 1, והתשובה היא כן, יכול להיות שיהיה עדיין תא שהוא 1, ולכן הוא אומר, the minimum expected count הוא 1778. ואז אני יודעת שאני גם עומדת באילוץ השני, טוב, במקרה של 0 אז זה ברור, אבל אם זה לא היה 0, אני עדיין הייתי צריכה את המינימום count, והוא אומר לי שהמינימום הוא 17, אז אני יודעת שאני עומדת באילוצים. אז קודם כל אני צריכה לבדוק שאני עומדת באילוצים, והמחשב עוזר לי בקטע הזה, הוא אומר לי, הוא בעצם מדווח לי מה יש. כמובן שאנחנו היינו יכולים להסתכל בטבלה ולראות בעין, אבל זה מאוד נוח שהוא בעצם מחשב לנו כמה אחוז מהתאים
יש בהם או אין בהם expected מסוים. עכשיו, יש פה טבלה שלמה שאנחנו לא נזקקים לה. אנחנו נזקקים רק לשורה העליונה. הפירסון חי סקוויר. אתם רואים? רשום פירסון חי סקוויר. כל הדברים האחרים הם לא רלוונטיים לקורס שלנו. הפירסון חי סקוויר זה בעצם המבחן לאי-תלות שאנחנו עשינו, שלמדנו לעשות. אם אנחנו עומדים באילוצים, אז הטבלה הזאת היא רלוונטית. אם אנחנו לא עומדים באילוצים, הטבלה היא לא רלוונטית. בסדר? אז במקרה שאנחנו עומדים באילוצים ולכן הטבלה רלוונטית. הvalue שרשום כאן 11.994 זה החישוב של הסטטיסטי. זה מה שעשינו, observed minus expected בריבוע לחלק ל-expected, סיגמה של הכל. זה החישוב הזה, זה ערך הסטטיסטי של הכי בריבוע מחושב כמו שלמדנו לחשב. הvalue, כאן. 11.994 זה ערך הסטטיסטי המחושב. דרגות החופש הן 2, כי יש לי 2 פחות 1 כפול 3 פחות 1, אז זה דרגות חופש 2. והסיג, אל תסתכלו על זה שרשום שם two-sided, זה לא רלוונטי. אנחנו יודעים שבחי בריבוע יש לנו מצב שבו כל האלפא נמצאת בצד אחד, למרות שהשערה היא דו-כיוונית. למרות שהשערה היא דו-כיוונית, כל האלפא נמצאת בצד אחד. ולכן בעצם מה שאנחנו צריכים במקרה הזה להשוות סיג מול אלפא ללא חלוקה. ללא חלוקה. סיג מול אלפא ללא חלוקה, כי בחי בריבוע אין חלוקה. נכון? במבחן שלנו של חי בריבוע אין חלוקה. כל האלפא נמצאת בצד אחד, לכן גם כל הסיג יהיה בצד אחד. ואנחנו משווים סיג מול אלפא. הסיג יצא 0.002, באלפא 5% דוחים או לא? דוחים. עכשיו, מה המשמעות של דוחים? המשמעות של זה היא שיש תלות בין המגדר לבין מידת העניין בחיים. נכון? ראינו שזה קיים גם במדגם, ראינו שגברים הם יותר מתלהבים מהחיים שלהם מאשר נשים. נשים הם יותר במצב רוטיני, במצב שגרתי, ופחות או יותר הם משתעממים מהחיים אותו דבר. אוקיי, זאת הדוגמה הראשונה. בואו נעבור אל הדוגמה השנייה. יש. אוקיי, מה שיש לנו כאן, אני בודקת סיג מול אלפא. אוקיי. בואו נסתכל על הדוגמה השנייה. בדוגמה השנייה יש לי סגנון ניהול, ריכוזי או ביזורי, ויעילות תפקוד גבוהה ונמוכה. עכשיו, שוב, אנחנו בודקים האם סגנון הניהול משפיע על יעילות התפקוד, ולכן ה-100% מחושבים לרוחב, ומה שאנחנו יכולים לראות כשהסגנון הוא ריכוזי, אז לא, כשיש לי יעילות נמוכה, אז אנחנו רואים שזה יותר בסגנון ביזורי לעומת סגנון ריכוזי. ולעומת זאת, בואו תסתכלו על האחוזים. וכשיש לנו יעילות גבוהה, זה יותר ריכוזי מאשר ביזורי. רואים? 70% לעומת 53.5. בהחלט יש פה הפרש באחוזים, שנראה משמעותי, על פניו הוא נראה משמעותי, אבל בואו נראה מה קורה מבחינת המבחן עצמו. מה שיש לנו כאן, שוב אני מסתכלת על המקראה, ובמקראה הוא אומר לנו ש-0 have expected count less than 5, ושוב הוא אומר לי שהמינימום expected count הוא 11.92. זאת אומרת שאנחנו עומדים, מבחינת האילוצים, אנחנו עומדים באילוצים. ואז אני הולכת לפירסון חי סקוויר, ה-value יצא 2.012, דרגות חופש 1, 2 פחות 1 כפול 2 פחות 1, והסיג יצא 0.156. שזה אומר מה? דוחים או לא דוחים? לא דוחים. עכשיו תשימו לב מה קרה כאן. בעצם במדגם אנחנו ראינו שיש פערים די משמעותיים באחוזים, נכון? 30 לעומת 46, 70 לעומת 53, אבל באוכלוסייה מה שקרה זה שהפערים האלה הפכו להיות לא משמעותיים, הם בעצם פערי 0, ובאוכלוסייה אנחנו רואים אין תלות, נכון? 0.156 לעומת אלפא 5%.
אין תלות בין הסגנון לבין היעילות. אתם זוכרים שדיברנו על זה שפער של 5% אם הוא רלוונטי או לא רלוונטי? הנה, אתם רואים שאפילו פער יותר גדול מאשר 5% מראה שעדיין באוכלוסייה אין פער. למרות שזה פער מאוד גדול. פער של 16% זה פער גדול. ובכל זאת באוכלוסייה יצא שאין הבדל. אוקיי. זה שלא הולכים שבי אחרי הפער ה-5%. אוקיי, בואו נראה את הדוגמה האחרונה. ובדוגמה האחרונה מה שיש לנו כאן, אני לא יודע, כן, אני לא יודעת אם אני יכולה את כל הטבלה ביחד להראות. ומה שיש כאן, יש כאן טבלה מאוד גדולה, שיש לנו עמדה כלפי שכר, ויש לנו קטגוריות של שכר. זאת אומרת, השכר ועמדה כלפי שכר. עכשיו, מה שאתם רואים כאן, שהוסיפו בטבלה הזאת, יש כאן עמדה כלפי שכר וקטגוריות של שכר. שכר, אתם רואים, low, medium ו-high, נמוך, בינוני וגבוה. ויש עמדות, extremely unsatisfied, מישהו שהוא מאוד לא שבע רצון, ככה בערך לא שבע רצון, moderate לא שבע רצון, קצת שבע רצון, quite, כל מיני כאלה, הרבה קטגוריות של כל מיני שביעות רצון, מנמוך מאוד עד גבוה מאוד. ומה שיש כאן, אתם רואים, מעבר לקאונט והאקספקטד, יש לנו פעמיים אחוזים. פעם אחת בתוך הקטגוריות של האטיטיוד, בתוך הקטגוריות של העמדה, ופעם אחת בתוך העמדות של קטגוריות השכר. ועכשיו בעצם אנחנו צריכים להחליט, זאת אומרת, פעם אחת חישבו את ה-100% לרוחב, ופעם אחת חישבו את ה-100% לאורך. עכשיו, אנחנו צריכים לקבל החלטה מהו המשתנה הבלתי תלוי ומהו המשתנה התלוי. ובהתאם לזה אנחנו צריכים לדעת מהם האחוזים הרלוונטיים מתוך מה שחישבו. אז אם יש לי עמדה כלפי שכר ושכר, מה יהיה המשתנה הבלתי תלוי? אז אפשר להגיד שהשכר משפיע על העמדה. מישהו אחר יכול לחשוב